חדשות שישי. פרסום ראשון, התוכנית הישראלית להצלת הרשות הפלסטינית. האם הממשלה משנה כיוון ומתגייסת למנוע מהרשות קריסה ביטחונית וכלכלית? מיד אליאור לוי עם הפרטים. ההתפרויות בשטחים, זינוק במספר המעצרים המנהליים של יהודים כמעט פי שניים מהשנה הקודמת. מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? כל אחד יודע טוב טוב בליבו מה צריך לעשות. בהמשך המהדורה, תיעוד ירי פורעים יהודים בתוך הכפר טור מוסאיה ומסע ביישובים שיוצאים משליטה. שבק והמשטרה יחקרו מכתב איום על ראש הממשלה שהונח על קברו של יוני נתניהו. עמוק באדמה. וואו, יש בולען בבריכה, כפרה. שנה אחרי אסון הבולען בבריכה בקרמי יוסף, משפחתו של התובע, כליל קמחי, מדברת. טיפת חמלה אין לי, טיפת חמלה. ואנחנו לא נוותר ונמצא איתם את הדין עד הסוף. חד משמעית. סטלה מריס, שטח מריבה. מה יש לחסידי הרב ברלנד לחפש במנזר ההיסטורי על הכרמל, אפילו בוותיקן כבר מודאגים. פחדתי מדבר אחד, שהם הגיעו לפה לעשות בלגן. הצעירים יגיעו ו... יהיו חיכוכים. כן. האישה המופלאה שבתוכנו. צביקה הדר, חנוך לוין או ליאונרד ברנשטיין, כך נהפכה מירי לזר לנשק הסודי של תיאטרון הבימה. בכל הצגה שאני נכנסת מהכניסה האחורית ולא מהכניסה הרגילה, אני כל יום מזכירה לילדה הזו מאשקלון, בת ה-16-17, שהנה, הגעת. וגם מאיה הלוחמת בדרכים, הווטרינרית שרושמת דוחות תנועה לנהגים שחותכים אותה. מה זה היה? חצתה על שטח הפרדה. זה עבירה חמורה? כן, זאת עבירה חמורה. ועל זה תקבל דוח? היא תקבל על זה דוח. ערב טוב ושבת שלום לכם. הגינויים של חברי כנסת ושרים בממשלה לאלימות ולפיגועי הענקה מהצד היהודי כלפי הפלסטינים בשטחים כוללים לאחרונה לרוב את הפנייה לפורעים במילים אל תיקחו את החוק לידיים. כשאומרים למישהו לא לקחת את החוק לידיים, מתכוונים שלא ייקח לעצמו את התפקיד של המדינה, הצבא, המשטרה באכיפת החוק. אבל שריפת בתים, הצתת רכבים וירי חי על פלסטינים, חלקם חפים מפשע, הם לא אכיפה של שום חוק. זו עבירה חמורה על החוק. אלא שבמקום להגיד כי הפורעים הם עבריינים ומדובר בטרור יהודי, יותר קל להגיד לא לקחת את החוק לידיים, כי הרי מדובר באנשינו, בבנינו, בבנותינו, בבוחרים שלנו. אולי קל להגיד, אבל קשה לראות איך התופעה הזאת תיפסק אם ההנהגה בעצמה לא מסוגלת לקרוא לילד בשמו. אנחנו נעסוק בהרחבה הערב במצב הביטחוני המדרדר ביהודה ושומרון, גם כמובן בעניינים נוספים, אבל קודם כל, אנחנו עם הכותרות שלכם, כתבנו ופרשננו, אליאור לוי, שבת שלום. שבת שלום מואב. על רקע חולשת הרשות הפלסטינית, מקורות ברמלה אומרים לי כי הם קיבלו איתותים לכך שישראל מקיימת דיונים על כך שיש לה איזושהי תוכנית שבמטרתה ליישם אותה גם לחזק את הרשות הפלסטינית ולא רק אותה, את המנגנונים הפלסטינים, פרטים בהמשך. תודה, יערה שפירה, שלום. שלום, ערב טוב. בגזרת החקיקה המשפטית, אחרי שנתניהו הצהיר שפסקת ההתגברות כבר לא על הפרק, הוא סופג לחצים כבדים מגורמים בכירים בקואליציה, לקדם במקום זה את חוק היועמ"שים כבר במושב הכנסת הנוכחי. נרחיב בהמשך. תודה. מזל מועלם, שבת שלום. שבת שלום. אז נתניהו פועל בכמה חזיתות לפרק את מחנה לוין בליכוד ובממשלה. היום מגיע עם פמליה לבית של השר אמסלם במעלה אדומים אחרי הסכסוך המתוקשר. הוא מתקבל בחום רב, אמסלם נחשב לבכיר במחנה לוין, הוא מנטרל אותו, הוא רוצה אותו קרוב אליו. השאלה מה הוא יעשה עם מיקי זוהר, עוד בכיר במחנה לוין, ומה הוא יעשה עם הציר של בן גביר ולוין, כל הפרטים בהמשך. יואב קרקובסקי. אז אתמול באנגלית בנימין נתניהו מוותר על פסקת ההתגברות ושקט מהעולם החרדי. כל הסיעות החרדיות שאלו את זה כתנאי, שותקות. תשאל מדוע פסקת ההתגברות עומדת להיות כלולה במסגרת חוק הגיוס. כי רק בשביל חוק הגיוס החרדים רוצים את ההתגברות. איך זה יקרה? נפרט מיד. כרמלה מנשה, שבת שלום. שבת שלום. במערכת הביטחון פועלים להגדלת הכוחות היהודיים, לפעולה נגד מתפרעים ויהודים, ויש עלייה, זינוק במעצרים המנהליים בהשוואה לשנים האחרונות.
נפרט על כך בהמשך, רונן מנליס, שלום. מואב, שלום, שבת שלום. אתה דיברת על זה בהתחלה, אבל מה שראינו השבוע הוא כבר לא עניין של ימין ושמאל, ולא אופוזיציה וקואליציה. אנחנו רואים ממשלה שמכשילה את הגורמים המקצועיים, ולמעשה הזקת אמת בתחום אכיפת החוק. אי אכיפה של פינוי יישובים, אכיפה בררנית בתחום האלימות ביהודה ושומרון, והחל מיום ראשון אכיפה בררנית בנושא חוק הגיוס. זה חלק מזה פרי הביושים של הסכם גלנט-סמוטריץ', אבל בסוף זה יוביל לאימות אמיתי בין הדרג המקצועי לדרג המדיני, לא רחוק היום. תודה, אלו רק הכותרות, נרחיב על כל הנושאים האלה בהמשך. אבל עכשיו העניינים, ענייני היום בשב"כ ובמשטרה, חוקרים מכתב איומים נגד ראש הממשלה שהונח על קברו של אחיו יוני נתניהו. בו נכתב, בין היתר, ראש הממשלה חושב שיגיע לגיל 74, השעון מתקתק אחורה. חשודים עדיין לא נעצרו, כרמל דנגור כתבתנו מדווחת. יש למה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. המכתב הזה שנמצא הבוקר על קברו של יוני נתניהו גרם לשב"כ ולמשטרה לפתוח בחקירה בחשד לאיומים על ראש הממשלה. נתבקשתי להודיע לאחיך שיש לו קצת זכויות או הרבה זכויות, אבל הן נגמרו. מכאן הר הרצל, המקום הקדוש הזה, השעון מתקתק אחורה עד לתאריך בו אחיך חושב שהוא יגיע לגיל 74. שיהיה ברור, זה איום ממדרגה ראשונה. היום הזה בו ראש הממשלה מקבל מכתב איומים מצמרר ומחריד, יום כזה הוא שימוש ציני באובדן שחווה. הוא יום שחור עבור החברה הישראלית כולה. ביבי, אתה לא יותר טוב מאריק שרון, נכתב. אריק שרון קיבל אירוע מוחי ושקע בתרדמת 8 שנים. לך אני מאחל דברים יותר גרועים. סגן אלוף יונתן יוני, שמסע נפשו. המשימות שלך הן לכבוש את עזה ולהחזיר את הגופה של המדריך שלי, הדר גולדין, ואת יתר השבועים. השעון מתקתק אחורה. גורם בכיר בשבק אמר היום כי בארגון לא מתכוונים לעבור לסדר היום על איום מכוון על ראש הממשלה, וכי יטפלו בו בכל הכלים העומדים לרשותם. בשבוע הבא צפויה להתגבר המחאה נגד המהפכה המשפטית בעקבות קידום צמצום עילת הסבירות. בשני, תגיע שיירת כלי רכב לנתב"ג במטרה לגרום לעומסים ולשיבושים במקום. עכשיו למתרחש או למצב המתדרדר ביהודה ושומרון, אליאור לוי. הפרעות בתורמוס איה ביום רביעי לאחר הלוויית אחד הנרצחים בפיגוע באלי עלו ברכבים שרופים, בתים שרופים, אבל סרטון שככה קצת חמק מהרדאר שאנחנו מביאים עכשיו מראה ירי חי של מתנחלים בתוך תורמוס איה. הוא גם יהיה בכתבה שנביא בהמשך המהדורה. אני מציע שנראה אותו. הנה התמונות, הנה הקולות. כן, אז מה שאנחנו רואים, מואב, זה בעצם את הכיכר המרכזית שבה התרחשו האימותים בין אותם פלסטינים למתנחלים. אני הייתי בתורמוס איה היום למחרת הפרעות, ומה ששמעתי שם זה בעיקר את הטענות על כך שמתנחלים נכנסו לתוך הכפר עם נשק חם, ירו. אני מזכיר, גם יש שם הרוג פלסטיני כתוצאה מאותן פרעות, אבל בפעם הראשונה בעצם אנחנו יכולים לראות את אותו ירי בתיעוד הזה שיוצא. אגב, תיעוד לא חדש, התיעוד הזה יצא יומיים בעצם, פורסם יומיים אחרי אותן פרעות, אבל הוא ככה ירד מתחת לרדאר, וזה מה שאנחנו רואים במקרה הזה. אבל זה לא נגמר רק שם, גם היום, כרמל דנגור, כתבתנו, מפרסמת בפעם הראשונה, סרטון שבו נראה חייל צהל, כאשר הוא שובר ומשחית רכב פלסטיני. הנה, אנחנו יכולים לראות את זה כרגע. וחוזר חזרה לעמדה שלו. זה קורה בכפר קריות, כפר שנמצא ליד שכם, ואותו חייל כנראה גם לא ידע שהוא מתועד על ידי איזשהו גורם פלסטיני שנמצא שם. כאמור, האירועים האלה הולכים ונמשכים. כן, עד עכשיו לא היה אימות לטענות של הפלסטינים על ירי של יהודים בתוך הכפר תורמוס איה. עכשיו אנחנו רואים את זה, ירי בנשק חם בתוך הרחובות, כרמלה, ואת מדברת על מעצרים מנהליים, שזה הכלי שכרגע יש, גם הוא מוגבל, אבל הוא בעלייה. כן, אנחנו מדברים על 8 מעצרים מנהליים, בהשוואה ל-21 ו-20, 21, 22, אז היה 0 מעצרים, 21 היו 5 מעצרים מנהליים. צהל מנסה עכשיו להקים
להגדיל את הכוחות היהודיים לטיפול בפשיעה לאומנית נגד פלסטינים, ויש אמירות שהן של הרמטכ"ל. לראשונה בעצם, פעם ראשונה הרמטכ"ל אומר, בלי למצמץ, פעם ראשונה שאני זוכרת שאיזשהו גוף רשמי מדבר בצורה ברורה, שמי שרואה פגיעה בפלסטיני חף מפשע, קצין שרואה פגיעה בפלסטיני חף מפשע, לא יהיה קצין. חד משמעית, ברור, אבל לחיילים בשטח העניינים לא כל כך ברורים. הוראות הפתיחה באש אל מול פורעי חוק יהודים עדיין לדעתי לא מופנמת, לא מוגדרת, כפי שהיה בעבר. שום דבר לא השתנה, למעט ההודעה הזאת, ההקריאה הזאת, במיוחד במהלך קורס קצינים לאותה, לצוערים שסיימו קורס קצינים, אומר אותה רמטכ"ל וחוטף, חוטף ביקורת נוקבת ברשתות ובכל האוכלוסייה הפלסטינית. אלוף במילואים גרשון הכהן, שלום. שבת שלום, תודה שאתה איתנו. נדבר בהמשך על על הסיבות, על היכולת או היכולת למנוע, אבל קודם כל ברמה, ברמת השטח, כמו שאתה מכיר אותו ואתה מכיר אותו טוב, יש באמת שינוי שהוא לא רק שינוי כמותי, אלא שינוי איכותי. זה משהו אחר, זה כבר לאור היום, זה במעגלים הרבה יותר רחבים של לגיטימציה? לא לגיטימציה, אבל זה התפרעות המונים, שלא ניתן לעצור אותה באמצעים של ג'יפ עם נשק וחיילים שימנעו את זה. למשל, האירוע הגדול שכולם מכירים בחווארה לפני חודשיים, שלושה, זה היה אירוע של שיטפון. ומול אירוע כזה חייבת להיות מסה. ואני אמרתי את זה בשבוע שעבר, אני אומר את זה עוד פעם, דיברתי על זה גם עם אלוף פיקוד המרכז, חסר לצהל מסה. במיוחד כשעוסקים במקומות של התפרעות המונים, היכולת של להיות מדויק עם כוחות מיוחדים, עם יכולות עילית, טכנולוגיים, לא עוזר, צריך מסה. ואם זה תפקיד הצבא להביא גדוד שיטפל במתפרעים יהודים? אסור לנו לתת לזה לקרות, ומעצרים מנהליים לבד לא יעצרו את זה. זה מחייב גם פריסת כוחות כדי למנוע. מה, תקיף מאחזים בפלוגות? לא את המאחזים, אבל אם יש הלוויה בשילו, צפוי שיהיה אירוע אחרי זה, בהחלט צפוי להבין שאת טורמוס אריה צריך לחסום. זה אחת מהדפאות, דרך פעולה אפשרית, והמפקדים בשטח צריכים לדרוש כוחות כדי למנוע מזה להתקיים. עוד אני רוצה לשמוע את דבריך בהרחבה, קרמלה, רק רגע. ומה עם הדרג המדיני שמעודד? קרמלה, יש לנו עוד ערב ארוך גם בנושא הזה, ואני רוצה לשמוע גם אותך וכמובן גם את גרשון, רונן מנליסט שירתת בגזרה הזאת. וזה אחר לגמרי. אנחנו משתמשים פה בכל מיני מילים קצת סטריליות. מה שאנחנו רואים בשבועות האחרונים לא ראינו קודם. אני דיברתי השבוע עם מישהו שמעורב מאירועים בקרוב מכוחות הביטחון, שאומר לי, זה מאות אנשים שונים שמבצעים פגרום באירועים שונים, שמקבלים רוח גבית. זה אני אומר, מהדרג המדיני, ששר לבטל אומר, זה חמודים, הם בני 18. החמודים האלה יורים בנשק חי בטורמוס איה, ואנחנו משתמשים בזה כאילו זה איזה משהו שעבר ליד. יש עיתונאים, משפיעי דעת קהל, שכותבים השבוע בעיתונים, שאם צהל לא מבצע את הפעילות הביטחונית, אז אולי אנחנו צריכים להיכנס לכפרים ולטפל בחלק מהדברים. יש לגיטימציה יותר מבקריצה למה שאנחנו רואים. עכשיו נכון, הצבא צריך לעשות יותר ולשים מחסומים ולטפל, וכשהוא היחיד בשטח הוא גם אחראי על מה לעשות, לא רק על מניעת פחה, אלא גם על משימות שיטור, לא הוא בחר את זה, אבל זה המצב. אבל מה שאנחנו רואים זה לא עשב שוטה, זה אירוע חריג שחייבים לעצור אותו, ואסור לדבר בשני קולות. טוב, אנחנו נדבר על כך גם... פוליטים אומרים, רוצו לתפוס את הגבעות. נכון? רוצו לתפוס את הגבעות. מצד אחד... קו ישיר, אביתר, חומש, טורמוס איה. ודבר נוסף, זה רוצו לתפוס את הגבעות מצד אחד, ומהצד השני, כאשר שואלים אותו על הטרור היהודי הזה שנכנס לתוך כפרים ערביים, הדבר המרכזי שיש לו להגיד זה, ואיפה הייתם במהומות של הדרוזים ברמת הגולן? אין קורלציה. אלימות זה אלימות, צריך להתמודד איתה. אתה טוען שיש קורלציה, אני טוען שאין קורלציה. לא כל מי ש... הייתי השבוע במאחזים, הכירו אותם טוב, הם פורעי חוק במובן המאחזי, לא כל מי שיושב במאחז, הדרך נורא קצרה לקחת רובה ולרדת לטורמוס איה. לא, אז הקריאה רוצו על הגבעות, היא לאו דווקא מכשירה פיגועי נקם אלימים. היא לא מכשירה, אבל היא מכשירה לעבור על החוק. היא מכשירה... בסדר, נכון. זה נכון, רובם עמלי יום בצורה קשה. זה ודאי, לא אמרנו שלא. חברים, קרמלה, כמו שאומרים אתכם בצבא, תשמרי תחמושת. רגע, אנחנו רק בהתחלה. אחרי שבוע כזה יש מספיק, מואב. יש מספיק.
עוד ניגע בהמשך ונהיה בכתבה נרחבת שצילמנו שם בין המאחזים לכפרים הפלסטינים המותקפים. הערה שפירה, שלום. שוב, שלום. אני מנסה לחסות איזו אנלוגיה למצב הפוליטי. נעזוב קלישאות. אז מה שלא ננסה לעשות את האנלוגיה הזאת למצב הפוליטי, כן? אבל אנחנו מדברים באמת על מערכה נוספת שנתניהו מנהל, והיא לא צבאית. היא משפטית, אבל היא בעיקר פוליטית עכשיו, מה לעשות מול ה... חזית שיש לו שדורשת הרבה יותר מצד ימין. אז היינו רוצים לומר היא פוליטית, אבל היא אפילו פוליטית פנימית בתוך הקואליציה. אחרי הראיון בוול סטריט ג'ורנל שבו אומר נתניהו, פסקת ההתגברות לא תקרה, אומר כנראה בתקווה להגיע עם זה לאנשי ממשל ביידן, שראו בפסקת ההתגברות את הנקודה הכי בעייתית מבחינתם, וסופג מיד פנימה מתוך הקואליציה. לחצים כבדים כאלה שאומרים, טוב, אמרת לא פסקת התגברות, אז לפחות את חוק היועמ"שים. חוק היועמ"שים, אני רוצה להזכיר לך, האמירה הייתה בסימן שאלה. אנחנו לא יודעים מה יקרה איתו בכלל, האם, מתי יקודם. בינתיים הוא הונח על שולחן הכנסת. חבר הכנסת בוארון מהליכוד הניח אותו בהנחיית הבכירים בליכוד. הוא כולל קודם כל את העובדה שעמדת יועץ משפטי לממשלה או למשרד לא תהיה מחייבת, כלומר סטייה ממנה לא תסבך משפטית את השר. שר יקבע את העמדה המשפטית גם בפני הערכאות, יוכל לקבל ייצוג נפרד אם ירצה, ולא שהיועץ המשפטי ייצג אותו. וזהו, זאת אומרת, לא יועצים כמשרות אמון וכן הלאה. וכאן הלחץ בעיקר ממה שקראנו... לוחות זמנים יערה, מדובר על עד סוף מושב הקיץ לחוקק? אז הלחץ, התחלתי לומר, הוא ממחנה יריב לוין, מה שאנחנו מכנים, והלחץ הוא אנה במושב הזה. ואפרופו יריב לוין, שר המשפטים, אני רוצה להראות לך תכתובת וואטסאפ שמגיעה לכתבנו מיכאל שמש, ואומר שם שר המשפטים בהודעה שאנחנו יכולים לראות על המסך, ששואל אותו מישהו, למה אתם לא נלחמים? הוא אומר, המאבק הזה קשה, אני לא אוותר על עיקרי הרפורמה, תודה על הגיבוי. תראי מה רושם השואל שם למעלה, כמה מאכזב לראות את נתניהו מוותר על פסקת ההתגברות בריאיון לתקשורת האזרה בהאזרה. כנראה שיריב לוין עונה גם לנתניהו, לא רק למסמס. לעמדתו של שר המשפטים, כן. תראה, זו רק ככה כדוגמה להסביר את הלך הרוח באזורים של שר המשפטים, והוא לא היחיד, לא בליכוד ולא בקואליציה. מזל, יריב לוין מהווה מכשול פוליטי לא קטן לנתניהו, שרוצה שקט תעשייתי, ולוין, ראינו בהודעה, לא מתכוון לתת לו, איך פועל נתניהו? אז קודם כל, כמו שנתניהו יודע לפעול, הוא מפרק מוקשים אחרי האלם הגדול, אחרי ההבנה שלו, שהוא נתן יותר מדי כוח בידיים של לוין, שגם עיצב לעצמו מחנה משלו, הוא מפרק את המחנה. מיני קואליציה, זה לא רק מחנה. כן. תודה. ואנחנו רואים אותו מגיע היום לאמסלם, זה ביקור מאוד מאוד חברי, יש התקרבות ביניהם, אנחנו יודעים, אחרי הסיפור הגדול, הוא האשים את נתניהו בבגידה, באמסלמים ובביטנים, והיום הוא מגיע עם פמליה, יש כזאת חפלה ושוטים ושרים, וזה גם קצת פורק לחצי מהשבוע האחרון של נתניהו, אבל יש פה גם עוד מסר, המסר הוא ליריב לוין, אנחנו רואים, אמסלם הוא גם השר המקשר בין הממשלה לכנסת, הוא צריך אותו קרוב אליי ברפורמה הזאת, קרוב אליו ברפורמה הזאת, ולכן הוא מסמן את זה, וזה ההתחלה של פירוק המחנה. מה יעשה עם מיקי זוהר? מיקי זוהר כיום הוא הבכיר במחנה לוין, הוא מדברר אותו בתקשורת. נתניהו צובר כעסים על מיקי זוהר, זה לא כך ידוע. לכן הוא גם לא מינה אותו להיות יושב ראש הוועדה המוניציפלית, וגם לא את ביבס, הוא הרק שתי ציפורים במכחת. הוא מינה את ראש עיריית בת ים, צביקה ברוט, עיתונאי לשעבר לתפקיד הזה, מכיוון שהוא לא רצה לתת בידיים של לוין את הכוח הזה בשלטון המקומי הזה. זה גם הוא מפרק. והוא מאוד מאוד כועס על מיקי זוהר, שאמר, אם יריב לוין יתפטר, תהיה התפטרות המונית. אני לא יודעת איך הוא יטפל בו, או ביד רכה או ביד יותר קשה. ויש עוד ציר, בן גביר, לוין, בתוך הממשלה. גם את זה נתניהו צריך לפרק, והוא עושה עוד איזשהו מהלך שקשור לדרי ולעילת הסבירות בשבוע הזה. הוא משתמש בסמוטריץ' כדי לנטרל את בן גביר, ובמובן הזה זה ממשלה מאוד מאוד מורכבת, לדעתי אחת הממשלות הכי קשות ומורכבות, אבל למרות זאת אנחנו לא רואים דרך שהיא תתפרק. אני רוצה להגיד לך מזל, אני רוצה להגיד לכם, האוטוריטות הפוליטיות פה, מה מנופי הלחץ של כל החבר'ה האלה? מה, הם יפרקו את הממשלה? אז לכן, אז זה הסוף של הסיפור. אמר לי מישהו שעבד עם נתניהו הרבה מאוד שנים, ממש לפני שבוע,
שהוא לא מבין מה נתניהו פוחד מכל החבר'ה האלה. מה, איזה אלטרנטיבה יש להם? נתניהו, רגע, ופה רגע ב... נתניהו זה אשרי הדואג תמיד. זאת הסיבה שהוא 15 שנה ראש ממשלה, כי הוא מחסל את האיומים לפני שהם קמים. מנסה לחסל. ולכן, במובן הזה ככה הוא פועל, זאת דרך הפעולה שלו. הרבה פעמים זה מיותר, הרבה פעמים הוא מביא על עצמו אויבים ומגדל אותם. ומילה על דרי הזכירה יערה, מה הכי חשוב לנתניהו, אז עילת הסבירות זה במובן הזה שזה בעצם רפורמה פרסונלית לדרי, הוא צריך את דרי מרוצה ורגוע. כלומר, חקיקת עילת הסבירות בנוסח הקיים, תחזיר את דרי? זה, כן, זה דרי כדי שאי אפשר יהיה לפסול מינויים של שרים וסגני שרים. כן להגיד משהו על דרי, החזית היא שקטה וכלפי חוץ, הוא כל הזמן אומר, אני לא צריך את זה עכשיו, זה לא נכון. הוא מדבר, הוא אומר, אני מרגיש מבוזה בממשלה, כן. שלא מספיק נתנו לי לקדם, לא עזרו לי לקדם. אבל מה עומד כרגע בין דרי לבין חזרת לממשלה? הפסילה שלו, בבקשה. לא, ההנחה לפחות. מדברים על חוק הסבירות. ברור. אילת הסבירות לא תעזור, יש לו השתק משפטי. אילת הסבירות. נכון, אבל זה לא יעזור. אתם צודקים, אבל הוא רוצה לפחות שינסו. אבל זה לא יעזור לו. עכשיו, עוד דבר. עוד חוק דרי 5. הסיפור של דרי היה כלול במתווה הנשיא. זה היה אמור להכשיר את הכניסה שלו לממשלה. לא לגבי השתק משפטי. כל עוד זה רק עילת הסבירות, אז הוא לא יוכל לחזור, כי יש גם את הסיפור שהוא שיקר לבית המשפט בעניין זה שלי. נכון, אבל הוא רוצה לפחות שיעשו מעשים אקטיביים, והוא גם אומר, מצטט אותו כתב חרדי השבוע, לממשלה הזאת אין סייעתא דשמיא, בפועל הוא מפעיל מנועי לחץ על נתניהו, וזאת חזית גם שהוא חייב לתחזק אותה. קרקובסקי, האם באמת נתניהו נראה שמצליח להתגבר על כל המכשולים האלה הפנימיים? לא יודע, אני לא יודע עוד להגיד לך את הדבר הזה. קודם כל יש לו, זה שוב נתניהו שמחזיר אותנו ל-1997-8, כאשר אריאל שרון, שר בממשלתו, יוצא כנגדו סביב הסכם חברון ואומר לו, מר נתניהו, אני לא יודע למי להאמין, לידך הימנית או ידך השמאלית, הסכם חברון לצורך העניין. גורמים בקואליציה שואלים את עצמם אתמול, אחרי הרעיון שלו בשפה האנגלית, למי להאמין? לנתניהו באנגלית או לנתניהו בעברית? בעברית הוא אומר להם, בישיבות סגורות, תהיה פסקת התגברות כזאת או אחרת, יהיה שינוי של הרכב הוועדה למינוי שופטים, יהיו עוד הרבה מאוד שינויים במסגרת הרפורמה, באנגלית הוא מדבר בשפה אחרת, כי הוא רוצה להגיע לוושינגטון, והוא רוצה לחזק את עצמו. מה בעצם אנחנו אבל רואים כאן? זאת שתיקה של הסיעות החרדיות אתמול, אחרי האמירה שלא תהיה פסקת התגברות, שחשובה להם לחוק הגיוס. הגורם בכיר בקואליציה אומר לי, עכשיו, בניסוח חוק הגיוס שאמור להגיע לידי, לאישור הכנסת בשבועות הקרובים, כלולה פסקת התגברות כמו זו שיש בחוק יסוד חופש העיסוק, זאת שממשלת רבין, פסקת ההתגברות שממשלת רבין הכניסה אז, בגלל קיבוץ מזרע, אם אתה זוכר, לאפשר להם לגדל כן. חזירים. אז לצורך הדבר הזה, תהיה פסקת התגברות בחוק הגיוס. עוד שני דברים נוספים שצריך לדבר עליהם, גורם בכיר בקואליציה אומר לי, נוכח התקדמות חקיקת עילת הסבירות, או הקטנת עילת הסבירות, אין טעם לחזור לשיחות בבית הנשיא. לא היה שם הסכמות, לא יהיו שם הסכמות, ולכן ממשיכים קדימה, גם לאחר הבחירות למינוי הוועדה למינוי שופטים, בחירות שבהן הקואליציה תבחר את המועמד שלה. נקודה אחרונה לגבי שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים. ההצעה על השולחן, להעביר את זה לידי הפוליטיקאים באופן הבא, 10 חברים, 5 קואליציה, 5 אופוזיציה, וכל אחד מהצדדים יוכל לבחור את מי הוא מכניס לשם. משפטנים או אחרים, מי שבחוץ, לשכת עורכי הדין והשופטים. טוב, המחאה חוזרת לרחובות שנייה. יום שיבוש על הפרק. רונן, אהוד ברק, יאיר גולן, כבר דובר על כך שנשקלת האפשרות להזמינם לחקירה בקריאה, בגין קריאתם למרי אזרחי, והשר לשעבר חילי טרופר, לא ממחנה הימין ובעד הרפורמה, יצא נגדם ואמר, חברים, ככה לא מנהלים מאבק. אני עוד שנייה אענה לזה, אבל דיברנו עכשיו 10 דקות על הממשלה. הממשלה הזאת חוגגת מחר חצי שנה. חצי שנה צריך לבדוק במעשים, לא בדיבורים. זה מספיק זמן לעשות מעשים. זה כישלון מוחלט.
בכל פרמטר, כלכלי, ביטחוני, ביטחון פנים, משילות, משפט, יחסי פנים, יחסים בינלאומיים, אין פרמטר אחד. אנחנו 18 דקות בתוך המהדורה, לא אמרנו דבר אחד שהממשלה בחצי שנה עשתה טוב. אני רואה שאת לא מסכימה. לא, אני תמיד אוהבת לפרש. עכשיו אני אתייחס על יאיר גולן, וזה אין בעיה בשמחה. איך רצית לפרש? חושבת שהיא עשתה טוב? אני לא חושבת שהיא עשתה טוב, אני מסבירה קונסטלציה. זו הכותרת, אני במזל נקודותיים, הממשלה רעה. אתה יודע מה ההבדל בינינו? אני תמיד מסתכלת על המורכבות. לא הייתה ממשלה אחרת, זו ממשלה זוועתית, גם מבחינת נתניהו, גם מבחינת רוב הציבור. זאת ממשלה מאוד מאוד קשה, זאת ממשלה עם גורמים קיצוניים שלא מאפשרת לתפקד. אינני יכול עוד, אינני יכול עוד. אתה רוצה את זה, לא בא לו להגיד. אז מעולה, שלא יתרץ את זה, שקשה לו. אני לא בא, אני לא מסנגר את זה. קשה לו, עצוב לו, זה, אבל בסוף... רונן מנליס, יש פה ציבור שבחר בו 5 פעמים, אוקיי? זה חלק מהמנגנון הדמוקרטי. שימשול ויעשה פעולות, הוא חצי שנה. לא, עושה... אני לא אמרתי שהוא מושה, לא סינגרתי. מזל, רק צריך לומר, רק צריך להגיד דבר אחד. עבור הרבה מאוד מציבור תומכיו של נתניהו, זאת ממשלת חלומות. הוא לא היה רוצה את גנץ ואת לפיד בממשלה. אני לא חושבת שעבור רוב הליכודניקים זה ממש לא ממשלת חלומות. זה לא נכון. זה לא מה שהם אומרים. הם רצו ממשלת ימין על מלא. זה לא. הם רצו ממשלת ימין על מלא, ואגב... רגע, קרקובסקי, קרקובסקי. זה לא פה 3-1, רגע. אני רוצה, האלקטורט הליכודי הוא מצעתה הרבה פעמים. אבל האלקטורט הליכודי בלב שלו הוא די מתון, גם מבחינה מדינית. וגם מבחינת... זה נכון. שנייה, גם מבחינת זאת שזה רוב האנשים שם הם משלמים מיסים, הם משלמים בצבא, הם מאוד מאוד באתוס שלהם הממלכתיים, למרות מה שמדברים קאט וזה, אני לא חושבת שמדובר בקאט. 1,200,000 אנשים הם בעיניי אינם קאט. לא ולכן... קשור לקאט, קשור לזה שנתניהו בעצמו, במסד את הנרטיב, ששמאל זה לא מספיק פטריוטי והשמאלנים האלה, וימין מלא, זה פסגת השאיפות. זה לא פסגת השאיפות של נתניהו. ממש לא פסגת השאיפות. כל הממשלות של נתניהו היה עם גורם מתון, גם של הליכוד. נכון, אבל הוא האמת לגורם מתון. רגע, שנייה. וואנס קרה החרם הגדול, שאפשר להצדיק אותו, אני לא באה להתווכח איתו, יש לו אלמנטים מוסריים וערכיים, אבל זה המצב. יש חרם על קבוצה... החרם הזה הופסק? רגע, הוא הופסק בבחירות 3, ונתניהו שוב שקר. בסדר, אז זה אחר, הוא ממשיך. יכול להיות שאמרתי שהוא מוצדק. אוקיי, הצדקתי אותך, אבל זה המצב. לא, אחרם לא קשור, אחרם לא קשור להגיד. אוקיי, ולכן בקונסטלציה... רגע, תן להשיא מילה, קרקובסקי. בקונסטלציה הזאת, זאת הממשלה. זה ודאי, רגע, אבל... אנחנו מקבלים... מזל, מתי פעם האחרונה קיבלת סיוע מאלוף בצהל? מה זה? מתי פעם האחרונה קיבלת? הוא רוצה לתת זאת אכן מתמודדת בקשיים נוראיים, בין היתר... שהיא יצרה. כבכמה נושאים היא רוצה להוריד רכבת מהמסילה ולהציב מסילה אחרת. וזה לא רק עניין הרפורמה. היא מטפלת בצורה מאוד רצינית ולראשונה בחסמים על ההתיישבות בגליל ובנגב, שאיש לא מבין את עומק הביוקרטיה שהציבה כיפוח מדינתי, מוסדי נועלי, נגד היהודים, ממש נגד התפתחות היהודים, שיהודים משלם 1,200,000 על מגרש, כשלידו בקמנה, אני מדבר כמון מול קמנה, הערבי, הבדו, ישלם 150,000, משהו צריך פה להשתנות, הממשלה הזאת מנסה לשנות בתחום הזה, כמו בתחום של ההתיישבות ביהודה ושומרון. טוב, אנחנו לא נוכל להמשיך בדיון הזה כרגע, אני רוצה רק במעבר, מזל, רק רגע, אני רוצה מילה מיערה, יערה, כן. על ה... כן, כן. על עילת הסבירות. על עילת הסבירות, תראה, עילת הסבירות, אם אנחנו רוצים רגע להסתכל על שבוע הבא ועל מה צפוי לקרות בדיוק, אז אין כוונה רצינית להגיע עם זה למליאה, לקריאה הראשונה. זאת אומרת, הערכה בקואליציה שבוודאי אם רוצים לתקן את עילת הסבירות, אז לא יספיקו להביא את זה כבר למליאה להצבעה. לא שבוע הבא. חלק... לא בשבוע הבא, ודאי. זה חלק מהכעס הכללי. על נתניהו, מסתכלים ואומרים, למה גם כאן אתה מתעכב? ובמקביל לדיונים שימשיכו בוועדת החוקה בשבוע הבא, ביום שני, יום השיבוש חוזר לנתב"ג, נכון? הפגנה אחר הצהריים, כמו שראינו בתחילת ימי המחאה הזאת, כלומר, נקבל את תמונת המסך החצוי. ועדת חוקה מצד אחד, צידוע שני של המסך עם המחאה, כשבקואליציה יודעים שזה לא מגיע לחקיקה באותו שבוע כנראה. תודה, יערה. ומעל כל הנימים הפוליטיים מרחף הדבר הזה שנקרא משפט נתניהו, השבוע הראשון של עדות איש העסקים. ארנון מילצ'ן הסתיים בברייטון, שם באנגליה בתיק 1000.
תמר אלמוג, כתבתנו לענייני משפט, שחזרה משם. שלום תמר, השאלה היא אם בתום השבוע הזה, לאור אמירות של מילצ'ן שלכאורה מחלישות את טענת ההגנה, האם גם התיק נחלש? שלום אוהב, שבת שלום. אז אולי זאת לא תשובה טובה וכותרתית, אבל בשורה התחתונה קשה לצאת בהצהרה כל כך גורפת של תיק שנחלש משמעותית או קרס. מה שכן בהחלט אפשר לומר זה שצוות ההגנה יכול להגיע לשבת הזאת בהחלט מרוצה, אחרי שסימנו כמה וי בשלושת ימי החקירה הנגדית. גם שארנון מילצ'ן מאשר על החברות הקרובה עם נתניהו, גם שהיא הייתה עוד קודם, גם כשהיו מתנות עוד קודם, גם הגדרה של קשר בלי אינטרסים שעוד נגיע לה עוד מעט, גם אומר שהוא לא יודע בדיוק את הכמויות של המתנות, וגם אותה הפרדה של ההגנה יש אינטרס ליצור לאורך הדרך בין השמפניות לסרה לסיגרים של ביבי. גם כאן מילצ'ן בהחלט מאשר להגנה את הדברים, וגם כמובן אותה אמירה שנתניהו לא עזר לו עם הוויזה. אבל באותה עת צריך לזכור שלכל שבוע יש גם תחילת שבוע, ובתחילת השבוע הייתה החקירה הראשית, וגם התביעה סימנה לעצמה כמה וי בחקירה הראשית של ארנון מילצ'ן, כי בסופו של דבר, גם אם הוא לא התמסר באותה מידה, הוא כן אישר כמה נקודות באישום. הוא מאשר שאומנם הסיגרים והשמפניות, המתנות, היו בהתחלה מיוזמתו, אבל אחר כך אלו היו בקשות. נכון שהוא מחדד בקשות ולא דרישות, אבל עדיין בעצם מה שהוא אומר זה שהיוזמה בשלב מסוים הפסיקה להיות שלו, אלא בקשה. כשהוא מאשר את החברות, אז כמובן שזה יכול לשחק גם לטובתו של נתניהו, אבל גם מצד שני זה עלול לשים את נתניהו במצב של ניגוד עניינים, במיוחד אם הוא פעל לטובתו של מילצ'ן באיזשהו אופן, או הסיטואציה עלולה להיות בעתית, במיוחד כשזוכרים את פסק דין טלנסקי, בעניין של טלנסקי, שזה בדיוק בעניין הזה, זה עדיין דברים שמופיעים בעיקרי האישום, והם עדיין קיימים שם גם לפי עדות מילצ'ן. ולכן כאמור מוקדם לדעת לאן התיק הזה ילך בדיוק. מה שעוד נקודה מעניינת לסיום, כל הזמן דיברו על הגעתה של שרה נתניהו, אולי איזשהו מסר שעלול להיות מסר מאיים למילצ'ן, אז השבוע ראינו שזה ממש לא מסר מאיים, זה חלק ממסר מחבק, כך זה לפחות נראה מאוד מחבק למילצ'ן, ראינו את זה גם בצילום מתוך האולם, וזה גם משרת כאמור את אותו קו של הגנה לאורך כל הדרך, שנתניהו לא היה מודע אם וכאשר ניתנו מתנות לאשתו, שהיא כמובן לא נאשמת בתיק הזה. תמר אלמוג, תודה רבה. חוזרים לעניינים כאן, ביהודה ושומרון. אליאור לוי, פורסם השבוע, אתה פרסמת, על ממש מצב של פשיטת רגל של הרשות הפלסטינית, שיש לזה השלכות כבדות מאוד, וערב אתה מפרסם את האופן שבו ישראל רוצה להתייחס לזה אולי. כן, רק בוא, כאילו, אני רוצה לדייק את העניין. קודם כל, פרסמנו השבוע על כך שהרשות הפלסטינית מנהלת בשבועות האחרונים דיונים על אפשרות להכריז על פשיטת רגל כספית בעקבות המצב הפיננסית שלה. עכשיו, לכאורה, כותרת כלכלית, אבל יש לה משמעויות מאוד מאוד גדולות לגבי היציבות בגדה, לגבי בכלל מה שקורה ברשות הפלסטינית, ולגבי מנגנוני הביטחון הפלסטינים, שזה משהו שמאוד מדאיג את ישראל, כחלק מהתופעה בעצם של הבעיה הפלסטינית הכלכלית היום. אנשי מנגנונים רבים, לא מדבר איתך על מעטים, מתפטרים מהתפקיד שלהם, ובעצם עוברים לסקטור הפרטי. מדוע? משום שכבר חודשים הם מקבלים 80% מהמשכורת שלהם, וזהו. חודשים. הבנקים מעקלים להם את המשכורות. שהם גם ככה לא... היו תקופות שהיו 40%, אז כנראה זה קצת יותר טוב. יותר טוב במונחים. אתה היית מסכים לקבל במשך חודשים 80% משכורת, אני בספק, וגם הם לא, וגם הבנקים לא מוכנים לזה, ולכן הם נאלצים בעצם לפשוט את המדים, לעבור לסקטור הפרטי, והרשות הפלסטינית הולכת ומתעררת. עכשיו, מצב כזה של פשיטת רגל, אם תגיע, שוב, אנחנו מדברים על דיונים שהם שוקלים, אבל אם תגיע, זה יכול להביא להתפרקות, אפילו איטית, אבל התפרקות של הרשות הפלסטינית. עכשיו, בהמשך לזה, וזה מה שפרסמנו ממש עכשיו בתחילת המהדורה, אני מדבר עם מקורות ברמלה ביממה האחרונה, והם אומרים לי שהם קיבלו כמה איתותים מכל מיני גורמים, אגב, לא מגורם אחד, על כך שישראל דנה בדרכים שמטרתן לחזק את הרשות הפלסטינית ואת המנגנונים הפלסטינים, משום שישראל
מבינה את המשמעות של קריסת הרשות הפלסטינית. מדברים על איתותים? בוא אני אתן לך איתותים פומביים שקרו ממש השבוע. קודם כל, שיחת גלנט חוסן השייך, מזכ"ל אש"ף. פעם ראשונה שגלנט והוא מדברים מאז שהוא נכנס לתפקיד שלו, באותו יום שיחה בין אבו מאזן לבין הנשיא הרצוג, לכאורה חג הקורבן, ברכות לחג הקורבן, אבל יש פה הרבה יותר סאבטקסט, והעניין הוא, בסופו של דבר, מטרתנו לא להביא לקריסת הרשות הפלסטינית, והעיתות האחרון, ובזה אני אסיים, נתניהו בעצמו אומר לוול סטריט ג'ורנל, אני לא רוצה שהרשות הפלסטינית תקרוס, אני יודע שזה לא אינטרס ישראלי, ומכאן לאותה כותרת שלו. אבל לא נעשה... גרשון הכהן, שנייה קרמלה, תסביר לי את העניין הזה. מצד אחד מדברים על אבו מאזן כאויב, כטרוריסט, ומצד שני נתניהו, ממש חשוב לו שהישות הזאת שנקראת הרשות הפלסטינית, בראשה עמד אבו מאזן, לא תקרוס. למה לא אומרים את זה גלוי לציבור שהיא פרטנר? לא משנה אם היא פרטנר או לא, היא נוכחת, וההישג הגדול של רבין עם אוסלו, זה שהוא בעצם סיים את השליטה הישירה הישראלית על 90% מהפלסטינים. ונוח לישראל שזה קיים, רצו לישראל שזה ימשיך להיות קיים. המאבק שלנו עם הפלסטינים הוא לא על שטחי A-B, הוא על שטחי C. ורצוי לנו שבשטחי A-B... אז למה אנחנו לא נפגשים עם אבו מאזן, ולמה אנחנו לא נותנים לו לגיטימציה, ולמה כל הזמן ממשלת ישראל מגנה שרים מהמחנה השני שנוסעים לרמאללה? שאלה טובה. הבעיה היחידה עם אבו מאזן, ובגלל זה בין היתר חסר לו כסף, שהוא מממן את הטרור. את זה כולם יודעים, ואת הכסף הזה גרעו מההחזרים שמדינת ישראל מחויבת על פי הסכם פריז לתת לרשות הפלסטינית. זאת אומרת, אם מישהו עושה טרור, בין אם הוא נהרג, בין אם הוא יושב בכלא, יש לו משכורת. משכורת מהרשות הפלסטינית. זה בוודאי תמיכה בטרור. גרשון, לפעמים צריך להיות לא צודק, ואתה צודק. צריך להיות חכם. זה המציאות. צריך להסתכל על התמונה הכללית, צריך להסתכל אסטרטגית. ולכן... אסטרטגית, אתה לא רוצה שהרשות הפלסטינית תקרוס. אבו מאזן משלם למחבלים כי זה גדול עליו, לא כי הוא רוצה לעשות את זה. יש לו ציבור, הוא חייב לו, וזה הרבה יותר גדול ממנו, אז הוא לא יכול לוותר על זה. לא, אני רק מסביר פה למה זה מתח מבחינת ההנהגה הישראלית, אבל שורה תחתונה, רצוי לנו הרשות הפלסטינית, זה הסיפור. טוב, אנחנו נמשיך את הדיון הזה. עכשיו אנחנו רוצים ללכת לשטח, כי בעקבות הפיגוע הקשה באלי בשבוע שעבר, בו נרצחו 4 ישראלים, הראו גם מספר התקפות אלימות של יהודים על כפרים פלסטינים באופן רחב, ואלים עוד יותר מבעבר. תושבי ההתנחלויות טוענים כי הם מופקרים לגורלם מול האלימות הפלסטינית, שמסכנת את חייהם יום-יום בצירים. הם מפנים אצבע מאשימה לצבא, שלא מספק להם ביטחון. אנחנו יצאנו השבוע לפגוש את הישראלים וגם את הפלסטינים, שמסכימים על דבר אחד, המצב ביהודה ושומרון יוצא משליטה. הנה. עד לפני 10 ימים המאחז אביתר היה ריק מאדם. אבל בתגובה לפיגוע הקשה באלי בשבוע שעבר, עלו לפה כמה עשרות צעירים, ומאז הם כאן, בלי שום כוונה לעזוב. שקי שינה, גנרטורים, וקרוון אחד שמשמש בית מדרש. לומדים איזה מסכת? מסכת שבת. מה הסוגיה? שלומדים? האם אדם שמחליט באהבת בשבת ומתנהר, יש בזה כיבוס, אין בזה כיבוס. אחרי שניהרתי אותו מאבק, עכשיו איתי בגד. הבגד פחות מלוכה. בוא, אדם ארטוביה, פעולת נו, וכשאני סוחט אותו במים אז מה? הם הסכימו שנצלם כאן, אך לא רצו להתראיין לכתבה שמשודרת בשבת. מי שכן דיבר איתנו הוא תום ניסני, מנכ״ל עמותת בידינו למען הר הבית, תושב ההתנחלות עלי זהב שבשומרון, ואחד הקולות הבולטים בקרב ציבור המתנחלים בתקופה האחרונה. אתה יודע למה באנו? לא. כי יש תחושה של איבוד שליטה. אני שותף לזה לגמרי. איבוד שליטה ביטחוני, איבוד ריבונות בשטח, אובדן משילות, אנשים יוצאים ולא יודעים איך הם יחזרו. אבל הצד שלנו, היהודים, עובר על החוק, מקים מאחזים לא חוקיים, עושה פיגועי נקם, לא חוק. אני ברגע שהצבא
מתרשל וכושל מרצון או לא מרצון בהגנה על אזרחים, על תושבים, אי אפשר להתפלא שתושבים מוצאים כל מיני דרכים להגן על עצמם. ואני לא אלך ואגיד למישהו, אתה תגן על עצמך ככה ולא ככה. אם גם בשגרה יהודה ושומרון הם סוג של מערב פרוע, רצח ארבעת הישראלים באלי נדמה ששחרר את כל השדים מהבקבוק. הטרור מתרחב, ארבעה ישראלים נרצחו בפיגוע ירי באלי שבבנימין, פיגוע מהקשים שידע האזור הזה. אחרי הלוויות והערכות לפיגועי נקם, הסלמה בשטח, מאות מתפרעים יהודים רעולי פנים נכנסו לכפר באזור המעלה, הם שרפו שם עשרות בתים, תחנת דלק, רכבים ושדות. 9 מאחזים בלתי חוקיים הוקמו בן לילה. בצירים עוד ועוד אבנים פלסטיניות פוגעות בנושאים הישראלים, ומאות יהודים שיורים ושורפים בתים של פלסטינים. דם ונקם, איבוד שליטה. גבעת רונן עם מאחז לא חוקי מדרום לשכם, המזוהה עם האגף הקיצוני יותר של ההתנחלויות. כמה מבנים בודדים בגבעה הצופה על חווארה. אתם יכולים להרוג אותנו, לא נורמלים! בשנה שעברה תועדו מתנחלים שירדו מהמאחז לכפר בורין ותקפו פעילי שמאל שהגיעו לסייע לפלסטינים במסיק הזיתים. אהלן מואב, נעים מאוד. נעים מאוד. מה עושה בחייך? עובד שיפוצים, בונה בתים בארץ ישראל. מה התחושות? יש פה תחושות שעשו מאיתנו כמו אזרחים סוג ב' שהפקירו אותנו לטרור. ואין פה בעצם אף אחד מהממשלה שמגבה אותנו. תראה, אתה נוסע בכבישים, ואתה כל רגע יכול לצאת לך מקלע ולראות בך. וכשאתה חוצה את הכבישים, יכול לבוא רכב ולדרוס אותך. מה אתה חושב על התקיפות של יהודים בכפרים הפלסטינים בשבוע האחרון, בתורמוס איה, באומצפה? עלילות דם. עלילות דם? עלילות דם. היום יש לך פוטושופים ועריכות של סרטונים, וזה לא, זה שטויות, זה... מה, לא היה? לא, זה עלילות דם. יש תיעוד של בתים ורכבים שרופים בתורמוס איה ובאום צפה. כן. מה זה המצאה? לא, אני אגיד לך מה, היה... לפני 15 שנה היה הרבה דיבורים שיהודים קורטים את זית לערבים. ואתה יודע איך הסיפור הזה נגמר, איך העלילה הזאת נגמרה באמת? בזה שגילו שבסוף ערבים קורטים לעצמם עצים ואומרים שזה מתנחלים. עכשיו יש לזה זה משהו שפוצץ. יש ביהודה ושומרון, נגיד, כמה מיליוני פלסטינים שאין להם זכויות כמו שלי ושלך. זה מציאות שאפשר להמשיך בה בעיניך? הרב כהנא אמר, צריך לעשות טרנספר. כן. כי זה ארץ ישראל לעם ישראל, וכתוב בתורה, היהודים עם לבדד ישכונו, בגויים לא יתחשב. ובגלל שאנחנו לא עושים את זה, אנחנו עושים לערבים פה עוול, כי כמו שאתה אומר, אנחנו מחזיקים אותם פה בלי זכויות, במקום בעצם להחזיר אותם חזרה לירדן, שיחיו שם עם זכויות, בצורה כמו שמגיע להם, ופה אנחנו, יהיה לנו יותר שקט. אז כהנא צדק? בטרנספר, בטח. אתה רואה שכאילו, אנחנו בסוף, אנחנו אנשים של שלום, אנחנו... או! שלום, אדוני! ומה אתה אומר על המצב עכשיו? מה יש לי להגיד? חסרי אונים. חסרי אונים? כן, למה? מה זה למה? תראה את המצב, תראה איך אנחנו משחטים פה ברחובות, כמו ברווזים. אז מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? כל אחד יודע טוב טוב בליבו מה צריך לעשות. תעזור לי. זה לא צריך לעזור לך, אני מאמין שאתה מספיק יודע. You see the olive trees? They're all burned. That's why they're discolored like that. They're supposed to be green. Anything they can burn, they burned it. And how many of them they were? Easily 200 to 300. ביום רביעי שעבר, עם סיום הלווייתו של נחמן שמואל מורדוף שנרצח בפיגוע באלי, ירדו מהיישוב שילה כ-200 יהודים רעולי פנים, חלקם חמושים, לכפר תורמוס איה כדי לנקום. התוצאה, 20 כלי רכב שהוצתו ו-15 בתים שרופים. They came from both of these roads. The people from the village tried to keep them back, but they had some of the settlers were armed and they were shooting. They were shooting indiscriminately. Doesn't matter who they hit.
יהודאי ג'יברה, בן למשפחה מתורמוס איה, מתגורר בארצות הברית. כמה ימים לפני הפרעות הוא הגיע לכאן עם משפחתו לביקור בכפר, ומצא עצמו בתוך סרט אימה. Two settlers that were standing right here, they came armed with, I'm assuming it was like an M16 or something. They hit a couple of guys in their legs as they were being pulled back. And I have that video if you guys want to see it as well. Can you show us? Yes, of course. These guys are from our village trying to push them back. הסרטון הזה מתעד את היהודים רעולי הפנים יורים בנשק חם על תושבי הכפר שמנסים להניסם. Me personally, I got a phone call from my wife. She told me, "Okay, get as many people as you can and please come to the house because they're burning the house that we're in." We got to the house. The gate to get in and out of the house had 3 cars that were all on fire, so there's no way to get into the house through the gate. The only way we got into the house was we had to jump the wall. We opened the house and all the girls were in the 3rd floor hiding because the salon is on the 1st floor. The salon was on fire, so the house was filled with smoke. We started screaming for the women to come down. The women came down, we jumped them over the fence. And then we basically ran through the fields right here because there was no cars, all the cars were on fire. A crazy experience, honestly. It's like powerless because they have guns, they're shooting at us, and we're just trying to get them out of our village. And we don't have guns, we have rocks to protect ourselves. שבוע אחרי הפיגוע, בחומוס אליהו יושבים ואוכלים לצד חורי הירי שעדיין פעורים בקירות. פה, יש לך בלימונדה, פה יש לך, יש לך בברז בירה. יש לך כאן, כדור. יש לך פה, הוא ריסס. מבחוץ, כאן. זה עוד מבחוץ. כן. כל הכדורים היו מבחוץ, כולם, חוץ משני הכדורים שאתה רואה שם, שהורידו את נחמן. אביעד, הבעלים של החומוס, מתעקש להמשיך בשגרת החיים, אך הוא לא נשמע אופטימי. אנחנו חתיכת ילדי כאפות, באופן כללי. אנחנו חייבים לשנות תפיסה, אבל אני לא מאמין שזה יקרה כרגע. זאת אומרת, הילדים של היום, מהכפרים פה, שהם היום כבר יותר מבוגרים, לא מורתעים. הם לא מורתעים. הסבים, הסבתות שלהם מרגישים, יודעים מה זה הכוח הזה. היום, הזות הזאת של מה שהם עושים, והצורת לחימה שלהם, הם לא סופרים. צריך להמשיך לשלוט בסיפור הזה. איך עושים את זה? הם חייבים לפחד. בשנה הקודמת הראו כאן 1,500 מקרים של בקבוקי תבערה ויותר מ-7,500 יידויי אבנים. מהצד היהודי, על פי נתוני מערכת הביטחון, מתחילת השנה הראו 25 מקרים רק של הצתות וזריקת בקבוקי תבערה על פלסטינים. אביעד טוען שמדובר במיעוט שהמערכת לא מסוגלת להבין. יש פה ציבור שהוא נקודת קצה. לא מתייחסים אליהם, מתעלמים, כל היום דופקים אותם, עוטמים אותם בתוך הגבעות שלהם, תופסים אותם, מענים אותם, אונסים להם את הצורה. מה אתה רוצה שיקרה? זה אנשים אחרים. ומי שאומר, זה המתנחלים, הוא לא מבין הבדלים. הם מקבלים השראה ממי? ממי? מההנהגה? מי אתה מדבר? הם בכלל לא סופרים, בקושי מצביעים. מה אתה מדבר? הם לא מצביעים בבחירות. מה אתה מדבר? זה לא נכון. מג'זרה, מג'זרה. וואלה, הסיירה. בעקבות המהומות של פעילי הימין, התפתחו בכפר גם הפרות סדר של פלסטינים, כוחות הביטחון ירו לעבר 2 שניסו לירות לעברם זיקוקים, אחד נהרג והשני נפצע קשה. ההרוג הוא עומר קטן, בן 25. משפחתו טוענת שהוא כלל לא ניסה לפגוע בשוטרים הישראלים, אלא נורא כשניסה להגיש עזרה לתושבי הכפר הלכודים. משלחת של רבנים ורבות, חברי הארגונים כל רבני לזכויות אדם ותורת צדק, הגיעה השבוע לתורמוס איה לנחם את המשפחה האבלה. מאמינים שכל בן אדם נברא בצלם אלוהים, ואנחנו מתביישים במה שעושים אנשים בשם הדת שלנו. ואנחנו כואבים מאוד את הכאב של המשפחה הזה. אנחנו כואבים מאז יום רביעי את הכאב הזה. סנעתי מקבל פורט הג'אמר. מדל השבק, יסעף את אטפור בשיוק, יחדו מביות מחריק. פקאו המסעת הג'ריח, יסעי הלבלנס. ובינמה הוא כדלק,
جاءت بوسط الغد بصدر. فبدل من أن يكون الجيش حامياً للطرفين، بدأ بإطلاق النار على شباب المساعدين. If you need us to stand with you in the fields because there are settlers attacking, we will stand with you. We will come there. בעיניי, מה שעשו יום אחרי שקטעו את החשמל בכפר אוריף ממנה עצו מחבלים, בעיניי פעולה ראויה. פעולה ראויה. פעולה ראויה, כן. כל עוד הצבא לא עושה את זה, הצבא אמור לחסום את הכפר. עונש קולקטיבי, כן. לאן זה הולך, המציאות הזו? כל עוד לא יהיה פה חוק ושלטון ישראלי, בסוף אנשים שוב יגנו על עצמם. מי שחי פה לא יוותר וילך בגלל טרור, אבל חלק מהם יגיבו, אם הצבא לא יגיב. ולשם זה הולך. כרמלה מנשה, את מסקרת את המערכת הצבאית המון המון שנים, אפילו סיפרת לי על מפגש שלך עם קצין לפני הרבה מאוד שנים, בדיוק על הסוגיות האלה של מה עושים מול טרור יהודי. שום דבר לא השתנה. חלפו 30 שנה מאז הפגישה שלי עם אותו קצין. קצין בחברון, בימים כאלה, דומים, של התפרעויות, בשטחים, רגישות רבה, חשש מהסלמה כוללת. חודש לפני הטבח במערת המכפלה, אני פוגשת קצין ושואלת אותו, אני רוצה לשאול אותך, מה הוראות הפתיחה באש? מה תעשה אם תראה יהודי פוגע בפלסטיני? בואו נראה מה הוא אומר, הנה. מה ההנחיה שאתם קיבלתם? לתפוס אותו ולעצור אותו בידיים. אי אפשר לעצור בידיים כשיש סכנת חיים. אז לעשות הכל כדי לעצור אותו בידיים, ונעשה את זה, ואין דבר כזה אי אפשר בעניין הזה. גם כשיש סכנת חיים לחייל, גם כשיש סכנת חיים לתושב ערבי, אסור לכם לפתוח באש? זאת ההנחיה שקיבלתם מהמטה הכללי? אסור לנו לפתוח באש לעבר יהודים בשום מקרה. אסור לפתוח באש בשום מקרה. העניין הזה מגיע מיד לאחר שידור הכתבה לישיבת ממשלה, קוראים לרמטכ"ל, שואלים אותו, לא יודעת מה, לא הייתה תשובה ברורה. שלושה שבועות אחרי זה, הטבח בחברון. וועדת שמגר עוסקת בשאלה הזאת, ומתייחסת לכתבה הזאת. זה לדברים שהוא אומר לך. לדברים שהוא אומר לי, לדברים שבאו אל מול עיניהם חודש קודם, שאין הנחיות, החיילים לא יודעים כיצד לפעול. שאול מופז, אז מפקד אוגדת יהודה ושומרון, אומר לוועדה, בשום אופן אסור לפתוח באש, אסרנו על חיילי צהל לראות על יהודים, אסור לראות ביהודי שיורה אש תכליתית על חייל. וכותבת הוועדה בסיכומו של דבר, לפני 30 שנה, מה שלא נעשה חייב לעשות אתה. אסור שהרואות יהודו משמעיות, הוועדה קבעה, צריך לנסח הוראה פשוטה, בעיקר ברורה, מובנת, ואינה ניתנת לפרשנויות שגויות. ועד היום שום דבר לא... שום דבר לא השתנה, חוץ מזה ששם אני הרבה יותר צעירה ויפה. לגבי הצעירה אני מסכים. היפה נשארת. רונן מנליס, נדבר על האחריות של ההנהגה ועל קריצת העין. בוא נדבר על הרמה האופרטיבית של כוחות הביטחון. אנחנו מסוגלים לחקור פעיל איראני בטהרן, ואנחנו לא מסוגלים לעצור מישהו מאחד המאחזים הלא חוקיים לפני שהוא הולך לפרוע בערבים? יש פה בעיקר בעיה של ערבוב סמכויות. והיום הרמטכ"ל דרך אגב עונה לקרמלה, הוא אומר בנאום שלו בבה"ד 1, הוא אומר, הוא לא אומר לפתוח באש, אבל הוא אומר, אסור לעמוד מנגד. פעם ראשונה בהיסטוריה של הטרור היהודי. לא, אני חושב שכל הרמטכ"לים בשיחות סגורות היו אומרים... בשיחות סגורות, אני אגיד מה הבעיה. הבעיה פה בסוף, שכשעוצרים... לא בסוף, לא נאנשים, עובדתית משתמשים במעצרים מנהליים, כי לא מצליחים להעמיד לדין. שתיים, כמו שאומרים, למה לא משתמשים בכל היכולות ובכל הדברים שיש לצהל, משטרה, שירות ביטחון כללי, להציע בגזרות אחרות, למה לא משתמשים פה? יש בסוף סל של משאבים מסוימים, הוא הולך לטיפול בטרור, הוא הולך לאויבי חוץ, לא נשאר בתוך ההוגה הזאת, לא לטרור היהודי, וגם לא למה שקורה בתוך משטחי מדינת ישראל בהיבטי משילות. ובתוך הדבר הזה עומד הצבא. הצבא, יש לו משימה אחת, להילחם בטרור. ביהודה ושומרון, או להגן עלינו עם הגבולות שלנו, ביהודה ושומרון יש לו גם משימת שיטור, היא נכפתה עליו, אבל הוא צריך בשביל זה עוד כלים, הוא לא עושה את זה לבד. הוא לא אוסף מידע על יהודים,
אין לו תיקים על היהודים האלה. הוא יודע לעמוד במחסום ולעמוד מול אנשים. ואז מה אנחנו מצפים? יש את השבק שעושה את זה גם מול הפלסטינים וגם מול החטיבה היהודית. השבק אוסף מודיעין ועושה מעצרים קונקרטיים. בסוף זה משטרה צריכה לעמוד מול אזרחים ישראלים. ואז נשאלת השאלה, איפה הכוחות שלך? כמה יש לך התראה? אבל זה בכלל לא שם, זה ברוח המפקד. יש רוח היום במדינה שחלק מהדברים האלה הם בסדר. הם נורמלו. ואז עומד חייל שצריך לחזור הביתה לבית שם הוא גר. ולא משנה אם הוא גר פיזית באלי, או יש לו חברים מאלי, או משרתים איתו בפלוגה אנשים מאלי. והוא עומד בסיטואציה בלתי נתפסת, שבמסגרתה הוא אין לו כלים לעמוד מול, מול הפורעים האלה ולעשות משהו. מה הוא יראה להם? זה בדיוק הנקודה שחזרנו 30 שנה. עד היום, עד היום גם הרמטכ"ל אמר מה שהוא אמר, אבל עד היום אני לא רואה איזושהי פעילות של חיילים כשהם רואים ירי לעבר פלסטיני. אני לא... שאלתי, ניסיתי לברר מה הפקודות. אומרים לי, הפקודות, ההוראות לא השתנו. אנחנו, כשיש סכנת חיים, יורים. אבל זה לא רק מה שסכנת להבדיל, אבל... זה לא מוטמע, זה לא מוטמע. כן, גרשם. קודם כל, מה שאמר הרמטכ"ל, כולם מברכים על זה, זה ברור שהוא אמר מה שחשוב בהקשר הזה. מה עושים עם זה בראות פתיחה באש? זה שאלה נוראה. ומה שאנחנו צריכים ללמוד, בין היתר מוועדת אור על אירועי אוקטובר 2000, הם הגיעו למצב שהם צריכים לפגוע בירי במתפרעים, כי לא היו להם יכולות אחרות. זאת אומרת, וזה אני עוד פעם אומר, למה למדתי מההתנתקות? אם אתה רוצה לא לאבד שליטה על אירוע של התקוממות מהסוג הזה של 300 רצים לתוך תורמוס עיה או לחווארה, אין יכולת לעשות את זה, אם אתה לא רוצה לראות ולהרוג, בלי מסה ונוכחות. ובמקרה הזה... וגם אתה אומר, אמצעים, מה שנקרא, אמצעי אלפא, לפתרוס בנות, מכתזיות וכן הלאה. במקרה הזה... זו כרגע מערכה שצריך לטפל בה, וצריך לקחת את זה לא רק בעניין הזה של איך מונעים את זה, גם ללמוד את הסוגיה, היא סוגיה בעייתית ביותר, מדובר בבעיה סוציאלית, אלה אנשים שאין מי שמדבר עליהם. אז בואו נדבר על הבעיה הסוציאלית הזו, הם רוב התרגשות התבלבלו לי המילים גרשון, אבל ואני רוצה לעשות את דרך שיחה, שקיימנו עם רועי שרון, פרשננו הצבאי, ומי שעוסק הרבה שנים בסוגיה הזאת, מוקדם יותר לפני כניסת השבת, הנה. שלום רב. פרסמת לא מזמן ספר, סיפורו של הטרור היהודי, הוא נקרא והיא נקמה, אתה חוקר את העניין הזה כעיתונאי הרבה שנים. אתה רואה איזשהו שינוי במגמות, בדפוסים, בין מה שהיה עד לפני כמה שנים למה שקורה היום? כן, צריך להגיד שהמתווים של הטרור היהודי משתנים לאורך השנים. אם פעם ראינו הרבה שימוש בנשק חם, הייתה עגל התופת, היו מטענים. ב-15 שנים האחרונות זה עבר למה שנקרא הפח העממי, יותר בקבוקי תבערה ויותר אבנים ופחות. אנחנו כבר לא רואים כמעט שימוש בנשק חם, בטח לא רציחות עם רובים. ומה שאנחנו עוד רואים, וזה אני אפילו לא נכנס אפילו בכל ה-30 שנה שתיארתי בספר, זה משהו בחודשים האחרונים. אני רואה פה מגמה מטרידה של זליגה מנוער הגבעות, מגרעין שהוא קומץ, גרעין קשה, זליגה לעבר המיינסטרים של הציונות הדתית, בהבנה שמייחסים לפעולות אלימות נגד פלסטינים. זה משהו שהיה מדי פעם, אבל ראינו את זה פחות, ועכשיו, לצערי אני אומר, אנחנו רואים את זה, זה מעגלים של הולכים ומתרחבים, אני רואה את זה בקבוצות וואטסאפ, שממש יש שם הסתות בפועל, ללכת ולעשות מעשים, ויש שם בקבוצות האלה, זה כבר לא 30 נערי גבעות, זה אלפים, אלפים חברים בקבוצות האלה. אומר הבעלים של חומוס אליהו בכתבה שראינו, הוא אומר, תקשיבו, זה ציבור שאין לנו בכלל עליו שליטה, הוא לא נשמע בכלל להנהגה, הוא לא מעניין את המסמוטריץ' אומר, הוא לא מצביע לכנסת, הוא מבודד, אל תכלילו ותגידו שיש פה איזה דיפוזיה כזאת. זה נכון שבניגוד לעבר, אם לפני 15 שנים היו הולכים לשאול את הרב, לקבל מן אור ירוק, ללכת לעשות פעולות, היום הם לא עושים, כבר בשנים האחרונות, הם לא עושים את זה, אבל יש איזו אווירה שמסתובבת, יש רוח הדברים, יש רוח המפקד. כשאנחנו רואים, בוא אני רוצה להראות לך שלט, שנתלה ממש בימים האחרונים על ציר 60, שלט שמלווה היום את ציר 60. תראה מה כתוב פה. רק יראת עונש ופעולות תגמול ביכולתה למנוע חבלנות, הרבי מלובביץ', הם מצטטים את הרבי מלובביץ'. כשהמטרה כאן, אתה רואה פעולות תגמול, פעולות תגמחיר, זה פעולות תגמיל. אממה, מה הטריק שהם עשו פה, מי שהלביש את המודעה הזאת? הציטוט הזה אמיתי, אבל הרבי מלובביץ' כתב אותו בשנת 67. הוא כתב אותו לאלוף חיים ברלב. כלומר, הוא לא התכוון ליוזמות פרטיות של אנשים, הוא התכוון שהמדינה תעשה פעולות תגמול, זה אחרי תקופת פעולות התגמול. אתם, צה"ל, איך הוא תעשו פעולות תגמול? כל החלק הזה לא מופיע פה שהוא כתב את זה לאלוף בצה"ל. מי שמנסח את המודעה הזאת, זה בדיוק הסיפור, הקריצה הזאת. הם יודעים
באיזה הקשר זה נכתב. אבל הנער בן 15 שנוסע עכשיו בצירים ורואה את המודעה הזאת, יכול להיות שהוא יבין את מה שקל מאוד להבין. לך תעשה תג מחיר. תשמע, ההנהגה, גם ההנהגה הציבורית-פוליטית ביהודה ושומרון, גם ההנהגה בכנסת, במפלגות שמייצגות אותה, לא מביאה הבנה או תמיכה לזה. הם אולי מבינים את הנסיבות, אבל הם אומרים, כמובן זה אסור, כמובן מגנים. איפה אתה רואה את הלגיטימציה שאותם נערים שומעים או מרגישים לפעולות האלה? אתה רואה שהגינויים הם בחצי שפה, הם גינויים, אבל... אבל צריך להבין, אבל אנחנו מופקרים כמו שראינו בכתבה שלך, אבל יש טרור, אבל צהל לא שומר עלינו, אבל אנחנו ברווזים במטווח. כשאתה שומע את האבל הזה, אז שם בקצה מבינים את מה, את מה שקל מאוד להבין, שזה בסדר, הם שם למעלה, הם חייבים לגנות, והגינויים גם, הם גינויים בחצי פה. היום ראינו את ראש ישיבת הר ציון, בגוש ציון, גינוי חריף גם נגד ההנהגה ששותקת. פעם היה את אורי אורבך, היום אין אפילו אורי אורבך אחד במפלגות שמייצגות את המגזר של הציונות הדתית. הקריאות האלה, גם של רבנים, יש פחד היום. מנהיגים, מקומיים, אני מדבר איתך, ראשי רשויות, הם בשנת בחירות, הם פוחדים לדבר. פוליטיקאים פוחדים לדבר. זה קשור גם לרשתות חברתיות שכל מנוזל מלך. וזה קשור גם לתופעה הזאת שאנחנו רואים של הציפוף שורות כמו שלא... לא מבקרים את אבי מעוז, נגיד, שהוא חרדלי מדי בשביל רוב הציונות הדתית, אבל מבינים שיש איזו קונסטלציה פוליטית. זה קשור גם לתקיפת המחת בצעקות וכללות? בסיפור של המחת, המטרה, וצריך להבין את זה, המטרה של הקמפיין הזה, זה לא רק ה-20 פרחחים שצועקים עליו רוצח, המטרה היא להרתיע את מפקדי צה"ל מלעשות את העבודה שלהם, שחלק מהמשימות שלהם ביהודה ושומרון זה לא רק להילחם בטרור פלסטיני, אלא גם אכיפת חוק וסדר. זה המטרה שלהם. אל תתעסקו עם האחזים. ואל תתעסקו עם תג מחיר. רועי שרון, תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום. גרשון הכהן, היית בארגון שאחראי ואמון על הכוח, זה הצבא. מה אפשר לעשות כדי למגר את הדבר הזה? אנחנו במצב חירום, וגם המדינה חייבת לדאוג לשליטה מוחלטת בכל מי שרוצה להפעיל כוח רק דרך מערכות הביטחון, המשטרה וככה וצהל. ושורה תחתונה, זה אינטרס לאומי מהמעלה העליונה, צריכים לכפות אותו, כמו שבן גוריון קפה את זה, החל מ-1920, בשביל זה הוא פירק את ארגון השומר ב-1920. הוא דאג לזה שכל פעולה שנעשית תהיה רק בשליטת הדרג המדיני, דרך גורמים מורשים. אין לגיטימציה בקריצת עין של חלק מההנהגה הפוליטית של הימין שלא רוצה לגנות? גם אם יש במצב החירום הזה, צריכה להיות דומיננטיות מוחלטת של המנהיג הלאומי, כמו בן גוריון, ולפסול לחלוטין בעת הזאת, זה שעת חירום. טוב, זה כבר שאלה למזל וקרקובסקי, נתניהו מסוגל לזה במצבו הפוליטי כרגע. רונן, בכל זאת, אולי יש לזה השלכות רחבות יותר. במשך 56 שנים, מדינת ישראל מספרת לעולם שהיא כובש חמוד ונאור. אנחנו מאפשרים חיים, מפרידים בין טרור לאוכלוסייה, מבטיחים את החיים של הפלסטינים. אל תדאגו, אנחנו מסתדרים. שלושה דברים השתנו בשבועות האחרונים. אחד, מערכת אכיפת החוק הישראלית, עוברת הפיכה ונתפסת בעולם לא כמו קודם. שתיים, באיוש, איש הישר בעיניו יעשה, מתחיל בחומש, ממשיך בתורמוס איה, ושלוש, שרים בכירים בממשלה, לפחות בקריצה, רומזים שזה בסדר. הדבר הזה מעורר חוסר נוחות בארצות הברית, ובסוף גם יעורר חוסר נוחות בעולם, שעשויה להיגמר בזה שיגידו לנו, חברים, זה לא יכול להימשך ככה, עד כדי כוח בינלאומי. קרמלה. יש קשר ישיר, ולפחות במערכת הביטחון מוצאים קשר ישיר, בין האירועים האחרונים בחווארה לבין האירועים שקרו, בין האירועים הנוספים בחווארה, הקריאות האלה, לשרוף את חווארה, לעלות לכפרים. למחוק את הכפר ולעלות על הגבעות. את הכפר, כן. אלה מדרבנים אותם ויוצרים בסוף את ההסלמה שחוששים ממנה אותם גורמי ביטחון. אליאור, איך רואים את זה בצד הפלסטיני, את מה שכאן לפחות באולפנים, ודאי נתפס כטרור יהודי? תראה, בוא אני אספר לך משהו שהוא כותרתי והוא מעניין ומפתיע. אני, כשאני מדבר עם פלסטינים בשבוע האחרון, כולל בתור מוסאי, אבל לא רק שם, גם בכפרים האחרים שעברו פרעות, אני שומע ביקורת מאוד מאוד קשה גם נגד הרשות הפלסטינית עצמה. כלומר, הם אומרים, אותנו לא מעניין אם אנחנו שטח BCOA, אנחנו רוצים שמירה, ואם אין לנו את השמירה של ישראל, בסוף אנחנו פלסטינים. איפה הרשות הפלסטינית בסיפור הזה? מבחינתם, היא לא קיימת, נסמכת על ישראל, והם מרגישים מופקרים. קרקובסקי, כמו שרמז גרשון, הכל חוזר לנתניהו. חד משמעית, והבעיה המרכזית בתמונות האלה וברפורמה המשפטית, זה העובדה שממשלת ימין והמתנחלים בעצם מושכים את השטיח מהלגיטימציה שלנו להחזיק את השטחים. בית משפט חלש,
בית משפט עליון חלש מונע את האפשרות שישראל יכולה להמשיך בכיבוש הזה, ותמונות כאלה מונעות את היכולת להמשיך להישאר שם. הרבה מאוד מנהיגים קרצו, אחד גינה בצורה מאוד משמעותית את כל האירועים האלה, בלי אבל ובלי חבל. קוראים לו עודד רביבי, שמשפחה מתוך היישוב שלו מאפרת, חטפה מחיר נוראי של הטרור הזה, משפחת די, והוא גינה את כל פעולות המתנחלים, בלי להסתייג בניגוד לחלק לא קטן משרי הימין. עדיין, יחסית בודד עודד רביבי, תודה יואב. גם בצרפת מאומות מסוג אחר, אבל עדיין, מאומות שם מתכוננים ללילה רביעי, של התפרעויות ברחובות בעקבות מותו של נער ממשפחת מאגרים ירי שוטר. הרשויות מתקשות להתמודד עם ההמון הזוהם והכריזו על עוצר של תחבורה ציבורית הלילה אחרי מקרים רבים של פריצה וביזה. כתב חדשות החוץ בן יניב עם התמונות מהרי צרפת הבוערות. מחאה על מותו של נער בן 17 על ידי המשטרה מציטה זעם בלתי נשלט בכל הרי צרפת. 2000 מכוניות שהוצתו, מאות בנייני ציבור שהושחתו ולמעלה מ-1000 עצורים ברחבי המדינה. אלו תוצאות הלילה השלישי של מאומות נהל. J'ai pas de mots. Moi, c'est une ville que je connais depuis que je suis toute petite. Et on la voit vivante, on la voit avec tous ses commerçants et tout. Et là, je vois tout le monde en pleurs, en train de ramasser les bouts de verre. הפורעים, ברובם בני נוער וגם קבוצות אנרכיסטים, השתתפו במעשי ביזה. כך נבזזה חנות חברת הטלפונים אורנג' במרסיי, וכך נעשה ללשכת משרד הרווחה בעיר. הנשיא מקרון, מי שעוד בליל הכאוס הראשון עוד בילה בהופעה של אלטון ג'ון, כינס היום את שריו לישיבת חירום. Et donc face à cela, je condamne avec la plus grande fermeté toutes celles et ceux qui utilisent cette situation et ce moment pour essayer de créer le désordre et d'attaquer nos institutions. Ils portent une responsabilité de fait accablante. Et je condamne avec la plus grande fermeté, nous la condamnons tous, ces violences pures et injustifiables qui n'ont aucune légitimité. הנשיא הצרפתי אמנם נמנע בינתיים מהכרזה על מצב חירום, אבל הוא כן מגייס עוד שוטרים, כן אוסר על התכנסויות במרכזי ערים, וגם מפסיק בשעות הלילה את פעילות התחבורה הציבורית. הרשתות החברתיות הן לדעת מקרון המקור לזעם שהתפרץ. Snapchat, TikTok et plusieurs autres. À la fois l'organisation de rassemblements violents se faire, mais une forme de mimétisme de la violence. Ce qui, chez les plus jeunes, conduit à une forme de sortie du réel. Et on a le sentiment parfois que certains d'entre eux vivent dans la rue les jeux vidéo qui les ont intoxiqués. ברחובות הפרברים והשכונות, תחושת חוסר השילוב והסלידה מהממסד מקבלות כעת ביטוי, גם בקרב אלו שאינם נוקטים באלימות. On doit être en sécurité dans notre pays, on a le droit à cette sécurité aussi, on paye nos impôts, on a le droit d'être là. On va pas partir. Voilà, c'est des choses qui arrivent quand on est d'origine étrangère, quand on est français d'origine étrangère. Ne considère pas comme des français mais que ils regardent que notre couleur de peau, de là où on vient, pourtant on est né en France. הצרפתים נערכים עכשיו לעוד לילה של מאומות, עוד לילה שבו דור הזד של בני המאגרים מתפוצץ להם בפנים. עכשיו למשהו יותר משמח, גיאורגיה, שם סופרים את הדקות האחרונות לקראת המשחק מחר של ישראל נגד המארחת ברבע גמר אליפות אירופה לנבחרות צעירות. ומי שהיה עם הנבחרת באימון האחרון לקראת המשחק הוא אתה, ליאן וילדאו, שלום ליאן. שבת שלום מתביליסי, הגשומה משהו, אבל מחר במשחק רבע הגמר לא צפוי גשם, נקווה שצפויה יכולת של נבחרת ישראל מול נבחרת גיאורגיה המארחת. האצטדיון היפהפה הזה, אצטדיון בוריס פיצ'אדזה, אמור להיות מלא ב-54,000 צופים נלהבים, בעיקר גיאורגים, אבל גם אוהדים ישראלים שהגיעו לכאן, יהודים מהסביבה, בהחלט התלהבות גדולה סביב משחק רבע הגמר, שיש לו הרבה יותר משמעות מרק עלייה לחצי גמר וניצחון יוקרתי, אלא גם אפשרות לזכות בכרטיס אולימפי למשחקים בפריז 2024, כך שהנבחרת שלנו מגיעה חדורת מטרה, חדורת מוטיבציה, ועם הרבה הרבה על מה לשחק, וגם עם סגל כמעט מלא לחלוטין, למעט רוי רביבו שמוצב ולא יכול להשתתף בהתמודדות הזו. הגיאורגים הם הנבחרת אולי המפתיעה של הטורניר, ויש לה כמובן גם את התמיכה של הקהל, אבל הנבחרת שלנו בטוחה שאפשר לעשות את זה ולסמן עוד וי, עוד היסטוריה גדולה כאן בגיאורגיה. הנה הקולות ששמענו לפני זמן קצר מהנבחרת שלנו.
זה יהיה הכי גדול רק אם אני אגיע לאולימפיאדה. אולימפיאדה זה פסגת שאיפותיי, פסגת חלומותיי. וואו. זה... חייבים לעשות את זה. חייבים. כל זה מחר. עשרות, אולי מאות שנים של חיים נוצריים הרמונים למדי על פסגת הכרמל מופרות בתקופה האחרונה על ידי מתפללים יהודים חסידי הרב ברלנד שמגיעים למנזר סטלה מריס החיפאי. אז מה בדיוק הם מחפשים שם ולמה הם מפריעים לנוצרים? הנה הכתבה של ערן זינגר על הסיפור שמסעיר את העולם הקתולי. בשבילנו, הקרמליטים, זה לא הכנסייה היפה ביותר, או הגדולה ביותר, אבל זה הכנסייה האימא שלנו, פה. Nondum fitum quidum eis omni tempore quo ferum nobis cum in Carmelo. מי הם הקרמליטים בעצם? הקרמליטים הם מסדר שהחל בזוות ה-1100, והם האמינו בחשיבות הר הקרמל. כאלה שמאמינים שישוע והשליחים שלו הסתובבו בחלק הזה. בוקר חדש במנזר סטלה מריס על הכרמל. צליינים מרחבי העולם ממשיכים לבוא לכאן כרגיל. מה שלא כל כך רגיל, הנוכחות המוגברת של שוטרים ומאבטחים. סליחה? למה אתם מתפללים פה? יש סיבה להתפלל פה? להם? יש פה צדיק נקרא אלישע בן שפט. בשבועות האחרונים משהו התחיל להתערער בתחושת הביטחון של הנזירות והנזירים בסטלה מריס. זה התחיל בעמידה תמימה של יהודים בעלי חזות חרדית בכניסה למנזר. והמשיך בתפילה שעשו ליד המזבח שבתוך המתחם הקדוש לנצרות. זה מקום נזירות, נזירים. נכון, זה בני אדם, גם אנחנו בני אדם. מחריבים. זה בסדר, גם בני אדם, אנחנו בני אדם. מחזה שמעולם לא היה כאן. יהודים מתפללים בתוך כנסייה לצד צלבים ופסלים. שלום, היי. אנחנו יכולים לדעת למה אתם מתפללים פה? יש פה. כן. מה את אומרת? אנחנו שואלים, כן. אלישע הנביא. פה אלישע הנביא. לפי המסורת היהודית, אלישע הנביא קבור פה לפני 2700. אני יוצאת החוצה, אני רואה ארבע ברסלבים, כן, עם הטליתות, עומדים פה בחוץ, ואני שואלת את השאלה המתבקשת. סליחה, למה אתם מתפללים פה? מי הרב או מי אמר לכם שהוא קבור פה? הרב שלנו. מי הוא הרב? הרב ברלנד. אני שואלת ממתי אתם יודעים שזה המקום, כי לפני 10 שנים לא הייתם פה. מה? לפני 10 שנים... שלנו נולד פה, בחיפה. מי זה, אה? הרב שלנו, הרב ברלנד. הוא נולד פה, והוא היה מגיע לפה. איפה את היית שזה קרה? הייתי פה. אבל... דיברת איתם? לא, רציתי לצאת ולדבר, זה קשה לי ללכת. אז לא ראיתי אותם, אבל לא פחדתי. לא פחדת? לא, לא. פחדתי מדבר אחד, שהם הגיעו לפה לעשות בלגן. אז כדי הצעירים יגיעו ו... יהיו חיכוכים? כן, מזה פחדתי. אני מתפלא שהם נכנסו לי כאן עם פסלים וליד צלבים וזה, כי אני יודע שבדרך כלל יהודים... אצלנו יהודים לא עושים דברים. נכון. ושתיים, כנראה הם מבינים בנצרות כמו שאני מבין בחלל. כי פה זה סימן ברור שזה מזבח נוצרי, ומזבח לא יכול להיות מעל קבר. פתאום, אחרי 2000 שנה, נזכרים שיש מישהו שהיה פה לפני 4,000 שנה. הם חיפשו את אלישע. אלישע הוא לא קבור פה.
בהיסטוריה מוכר איפה הוא קבור. הם רוצים לעשות... זה מה שהם רוצים, שהנוצרים לא יהיו פה. הערבים לא יהיו פה. וזו תפיסת העולם שלהם. אנשי ברלנד שבאו למנזר על הכרמל לא רגמו את המקום באבנים ולא השליחו ביצים על הנזירות. בכל זאת, חיפה היא לא ירושלים. בינתיים. המדרון החלקלק אומר שבינתיים זה יכול להיות מאוד פשוט ומאוד תמים וזה רק ארבעה אנשים והם היו סופר נחמדים, אלא שבפעם הבאה שהם ייכנסו הם יגידו, אבל מכיוון שקבור פה צדיק, למה שיהיה פה צלם? צלם בהיכל, פסל של אליהו או קטורת או מנורות. המדרון החלקלק הוא מה שקרה בירושלים. החשש הוא בהחלט מוצדק, אבל צריך לשים אותו גם באיזשהו סוג של פרופורציה, בגלל שהברלנדים הם היום ברוב כמעט מוחלט של העולם החסידי והחרדי, הם מוקצים מחמת מיאוס. זאת אומרת, הם מנודים, הם היוצאי דופן, הם החריגים והמשונים והמוזרים. אתה חושש? אני לא יודע, כי זה הפעם הראשונה, ואני אני לא חושש, כי אני, היחסים שלנו עם החלפאים היו תמיד כל כך יפים, שלא נכנס בראש שלי שאנחנו מגיעים למצב, זאת אומרת, כמו בירושלים. אני לא חושב. אני לא חושב. בוודאי אני לא רוצה. אבל אני לא חושב, לא. אבל מי יודע? הדי האירוע הגיעו עד לוותיקן, וכמובן לעיריית חיפה. בוקר טוב. שלום. מה שלומך? טוב, תודה. מה שלומך? בסדר, אנחנו נפגשים. כן. זו נקודה חמה. אנחנו הגדרנו את המקום הזה כנקודה חמה. מה זה אומר נקודה חמה? נקודה חמה זה שכל הזמן אנחנו צריכים להיות פה באזור, ואם קורה משהו ולהיות זמינים, הנוכחות שלנו כאן היא קריטית בשביל שאנשים לא החליטו שהם לוקחים את החוק לידיים. הנוכחות המטריסה של אנשי ברלנד כבר גרמה לאחד מתומכי הכנסייה לתקוף כמה מהחסידים. קפל! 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 מותר לכולם להיכנס, אבל לא לעשות פרובוקציות. זה פשוט, אנחנו בעניין הזה נהיה מאוד קשים. אני גם חלוק לגבי מותר לכולם להיכנס, כי היהדות לא נותנת להיות. להסתכל? לא אמרתי להתפלל. לא, אבל זה מה שהם עשו פה, הם עמדו והתפללו. בסדר. זה לא פרובוקציה. לדעתי, יהודים לא אמורים להתפלל לא ליד צלב ולא ליד פסלים. אני טועה? הרב אמר את זה פעם בשיעור, והוא אומר, כן, אני בתוך חיפאי, יודע? שהיה מסורת שאלישע בן שפט קבור שם במקום הזה. ומה זה אומר עכשיו, שאנשי ברלנד יבואו לשם שוב ושוב? רגע, סליחה, אבל זה לא קשור עכשיו. הרב מעולם לא שלח אנשים להתפלל שם, לא שלח. אחד לקח על עצמו איזשהו יוזמה, אחד חיפאי במקור, הוא אחד התלמידים של הרב, הוא החליט בתוך חיפאי, הוא החליט פשוט פעם בשבוע לבוא ולבקר ולהתפלל שם. ככה, זה על דעת עצמו, יוזמה שלו, לא קשור לרב ברלנד, אף אחד לא שלח אותו. זו הכנסייה הכי חשובה בעולם למסדר הקרמלי. זה מסדר בינלאומי. זה מסדר שאין מקום בטבל שאין את המסדר הקרמלי. זה מקום הקודש שלהם, זה הוותיקן של הקרמלים. אז יכול להיות שהם לא ידעו את זה. הרב ברלנד, או ברלנד, איך שהוא נקרא לו, גדל בחיפה. אז הנה הוא מזוהה עם המקום הזה. והנה הם עכשיו מנסים לפרוץ אל המקום שהוא נמצא ליד אליהו הנביא. הלו, המערה המסוימת הזאת שמזוהה עם אלישע. אז מה קרה דווקא עכשיו? מה גרם לחסידים האלה להתפלל דווקא בתוך כנסייה? יש איזשהו סוג של מסורת שהדרך צריכה להיות קשה, מסובכת ומלווה בהתנגדויות. כשקשה לנסוע לאומן, ואי אפשר כמעט, צריך משימה חדשה, צריך שיהיה לו קצת מחסומים, צריך שיהיה קשה להגיע, לפרוץ איזה דרך, והנה מצאו כאן מטרה חדשה. מי שהדבר הזה הפך להיות, הייתי אומר, המוטיב אולי המרכזי באופן שבו הם עובדים את הפולחן הדתי שלהם, זה אצל קבוצת ברלנד. הם לא יכולים להיכנס למקומות שהם מקומות שמרושתים על ידי המקומות הקדושים במצלמות ובשומרים, אז כאן הם יצרו לעצמם אולי איזה פינה חדשה. אני לא מומחית לעניין הזה, אני רק כן יודעת.
שיש רוח גבית חזקה למושג הזה שנקרא עליונות יהודית. ואם אני נמצא פה, במהלך הזמן, התביעה שלי שהמקום הזה יהיה נקי מצלמים ומעבודה זרה, שזאת הטרמינולוגיה שבה משתמשים, אז הרוח הגבית שנושבת כרגע מובילה לשם. זה הפחד. האם את חוששת שהמראות שאנחנו רואים בירושלים, כשנזירות מותקפות, שכמרים מותקפים, יורקים עליהם, זורקים עליהם אבנים וביצים, את חוששת שזה דבר שיקרה פה בחיפה? כן ולא. תשמע, בתור נוצרים, ישוע אמר לנו את זה. מה ישוע אמר? מה הוא אמר לנו? שאתם, כמו שרדפו אותי, ירדפו אתכם. כלומר, הוא לא הבטיח לנו חיים של פיקניק. הוא אמר שאתם תחיו בסבל ויהיו לכם הרבה אתגרים. אבל אני איתכם כל הזמן. למרבה האירוניה, הסערה במתחם הנוצרי הקדוש בכרמל עשתה לו שירות טוב, במיוחד בקרב צעירים. מה שקרה עם פה עם האנשים האלה, אני מבסוטה לדבר אחד. למה? כשהצעירים הנוצרים הבינו מהו המקום הזה בשבילהם, אז הם באו להתפלל. אז אני אומרת להם תודה. עכשיו אחרי כל האירועים, תחשוב לעצמך, אם מישהו מתקרב לך הביתה, זה נותן לך ככה עוד פוש כזה, עוד משהו להיות פה יותר, להתייצב יותר, להרגיש עוד שייכות. אתם הנוצרים מרגישים שמשהו מאיים עליכם, שמרגישים שיש סיבה שמישהו מנסה להגיע למקום ולהגיד, גם אנחנו רוצים להתפלל פה? תקשיב, מאיים לא, משהו מאיים לא, אבל אני התחלתי להרגיש שזה, כאילו, עושים את זה פרינציב. רוצים לבדוק איזשהו משהו, يعني... רוצים לבדוק את החוליה הנוצרית, רוצים לבדוק בדיוק. התופעה שנחקרת בשנים האחרונות היא שדווקא בישראל רוב הציבור לא מכיר נוצרים, ולכן הדמות של האב טיפוס של האויב עולה ממעמקים מאלפיים שנות, ופתאום אנחנו הרי לא חיים ליד, לא פוגרומים ברוך השם, לא עלילות דם, לא אינקוויזיציה, אין פה צורר נוצרי. רוב היורקים ורוב החברה האלה לא מכירים נוצרים בכלל. אבל הדימוי של אויב של עם ישראל, מישהו יצר לינקג', מישהו יצר קישור בין יהדות ובין הצורר הנוצרי. הדת, קו אדום, לכולם. אני חייבת לתת כבוד לכל בן אדם. הדת זה לאלוהים. באזור רווי מלחמות דת, אפילו חיפה, עם הדימוי המשעמם שלה, עלולה למצוא עצמה בתוך מאבק מכוער, שאיש אינו יודע כיצד יסתיים. אם הם הכי קיצוניים, גם אנחנו הכי קיצוניים, באהבה ובסליחה. כן? ישוע לצלב סלח לכולם. כאילו חסר לנו עוד מלחמת דת כאן, על הכרמל. המוות של כליל קמחי בבריכה בכרמי יוסף היה מחריד ובלתי נתפס מהבולען שנפער פתאום ברצפת הבריכה דרך התביעה וההיעלמות של קמחי במנהרה התת-קרקעית, אלו שהתגלו תחתיה, ועד המבצע לאיתורו שנמשך שעות ארוכות. שנה אחרי מתייצבים הוריו ואחיו של קמחי מול המצלמה ומספרים לאמיר גרה על הטראומה שלא עוזבת אותם וגם נשבעים להיאבק עד שימוצא הדין עם האשמים. הנה. וואו, יש בולען בבריכה, כפרה. זה היה נראה כמו לקוח מאיזה סרט בלהות. איך יכול להיות שפתאום הבריכה פוערת את פיה ושואבת לתוכה כל מה שרק היה בבריכה? ואנשים לא מבינים מה קורה וצועקים, וכל הגלגלי פלסטיק האלה שצפו שם רואים איך הם נשאבים. בדמיון הכי מופרע, אי אפשר לדמיין שדבר כזה יכול לקרות. דווי. רגע הזה שלא מקפיץ אבנים על כל אגם שהוא היה רואה, כל מקור מים, אם הוא היה יכול, היה מקפיץ עליו אבן. אז הרגע הזה, זה פשוט משהו שכל כך מסמל לנו אותו.
איזה כליל פה. עם החברים שלו. כיף יוס, שמח. קשה לראות אותו שמח. זה... זה באמת שילוב של מה שקורה בשנה האחרונה, שילוב של שמחה ו- וכאב ועצב, והכל מתערבב. כליל היה אדם מחובר לטבע, עסק במדיטציה, היה מורה דרך לחבר'ה הצעירים. קשה. אתה רוצה להמשיך? כליל היה בשיא הקריירה שלו, בשיא ההצלחה שלו, בפריחה מטורפת, וכל זה נגדע כהרף עין בעקבות רשלנות ותאוות בצע של אנשים. הדברים שתשמעו כעת ממשפחת קמחי הם כתב אישום חריף וכואב. הם כתובים בדם, בדמו של בנם כליל קמחי, שמת לפני שנה באסון נורא, והנשמים במותו נמצאים סביבנו. לכן, יש לכם משהו להגיד נגד כל השאלות שמיוחסות לכם? תודה רבה. ועכשיו, מתוך הכאב, הסבל והמצוקה, הם בבית המשפט בלוד, בפתחו של המשפט האזרחי. תובעים צדק בשמו של בנם אהובם כליל, זכרו לברכה. זה קרה ביום חמישי בצהריים, באירוע חגיגי של חברה לשיווק דיגיטלי, בווילה גפן ביישוב כרמי יוסף. כליל קמחי, בן 32, רווק, שהיה יועץ שיווק, בילה בבריכה עם עשרות צעירים חוגגים. בזמן הזה, כליל ועוד שלושה חבר'ה שיחקו כדורשת בתוך המים. בעוד רגעים אחדים תקרוס הבריכה תחתיה, ושני צעירים יישאבו לתוך בולען. אחד ניצל בנס בפצעים קלים, לכליל לא שיחק המזל, ורק מקץ שעות ארוכות של חיפושים, מצא יחידת החילוץ של הצבא את גופתו, באחד המבוכים התת-קרקעיים שהיו תחת הבריכה. אני רוצה אישור להיכנס. מה הוא עבר בדקות האלה? זה סיוט חיינו. זה גם בלי הסרט. מה הוא עבר? מה הוא חווה? הוא צעק, הוא ניסה להילחם במים האלה, בבוץ הזה. הוא היה ספורטאי, הוא היה בכושר מצוין. כולם אמרו, איך הוא לא הצליח להילחם במים האלה? אבל כנראה זה היה כוח אדיר של מים שאף אחד לא יכול היה להם. לזוג אורית וזמיר קמחי מכפר סבא, שלושה ילדים. כליל, בנם האמצעי. היא קוסמטיקאית, הוא רופא שיניים. משפחה שהייתה סלע איתן, וכעת מקץ שנה של יסורים, הכאב והגעגועים סודקים הכל. היה לו חיוך יפה וכובש. זהו, לא נזכה יותר לא לראות אותו, לא לשמוע אותו, לא להריח אותו. אתה יכול לראות פה את האתלטיות שלו, כי הצלחתי לתפוס אותו באוויר, ויש פה תנועה וחיות, וכאילו, זה מרגיש אותו חי. אני לא מאמין שאני אומר כל פעם עבר. זה... לא נכנס לראש, לא נכנס לראש. אתה יודע, כל ההתעסקות, כולל מה שאנחנו עושים עכשיו, כל הזה, כל הזמן אומרים לי, בואי, מתי ייכנס? בסדר, אנחנו גמרנו את המסיבה, עשינו אותה לכבודו, יאללה, כנס הביתה כבר. אתה רואה, יש לנו פה את הספר, וזה ממש התמונה האחרונה שיש לנו מכליל. זה הרגע האחרון, אם הוא לא היה משחק כדורעף באותו רגע, הוא לא היה בבריכה. לדמיין פתאום את כליל ואת הרגעים האחרונים, וככל שהפרטים התבהרו וככל ששמענו עוד ועוד מחדלים, לדעת שמישהו שמישהו יכול למנוע את זה. יש להם מזל שזה לא היה הפוך, ושאני הייתי בבריכה הזאת, כי אם זה קורה לי, אז... אז כליל כבר היה שורף להם את הבית. Thank you.
רשימת המחדלים של האסון בחרמי יוסף מזכירה במידה מסוימת את האסון במירון. הכתובת הייתה על הקיר, ואיש לא עשה דבר. וכעת כמובן, אין מי שמקבל על עצמו אחריות. עורך הדין ציון אמיר, שהוא בא כוחם בהליך הפלילי, אמר שמדובר בכוח עליון, כמו מכת ברק. מה אתם חושבים על זה? זה לא מכת ברק, זאת רשלנות פושעת, שלא הייתה צריכה לקרות בשום צורה. בשום צורה. אני לא מצליח להבין מדוע בכלל עצרו את בני הזוג האלה אתמול בלילה, למה הם צריכים היו לעבור את חוויית המעצר הזאת בבית הסוהר, כאילו מדובר באחרוני הפושעים. זה היה פשוט בריכה שדרושה את התיקונים שלה, והיא גם לא הייתה חוקית. היא לא הייתה חוקית כי היא לא קיבלה את האישורים הנדרשים, זה הכל הולך ביחד. איך היא יכלה להיות חוקית? היו רואים שהייתה נבנית על מנהרות קבורה. איפה נשמע שבריכה נבנית על מנהרות קבורה? מי בדק את הקרקע? היה מהנדס, היה קונסטרוקטור, מי היה? מיד אחרי האסון הגיע בודק בריכות וחשף דוח שבו הוא בדק את הבריכה הספציפית הזאת כמה חודשים לפני. הזוג קרא לו לבדיקה, מכיוון שהם טענו שהבריכה מאבדת מים. היו מים בכמות גדולה מאוד מתחת לעיריית ה-PVC. מצאנו שהבריכה נוזלת מכמה וכמה מקומות. והוא הוציא דוח ליקויים. עיריית ה-PVC בלויה, כולל ממצאים של עודפי מים מתחת לעירייה. כן. מה נעשה אחרי הדוח הזה? כנראה שכלום. וזה בריכה גם שהוזכרה בעבר לאירועים קודמים. בוודאי, ואנחנו גם יודעים רשימה של אירועים. גם תוכנית טלוויזיה צולמה. גם בבוקינג. היפה והחנון. איך זה קרה? איך לא בדקו? איך לא בדקו שמכניסים אנשים לבריכה שאין לה רישיון? חוץ מזה, הם הופיעו גם בבוקינג. צימר וילה גפן נמצא בכרמי יוסף וכולל בריכה פרטית, מרפסת ונוף לבריכה. ולמיטב ידיעתי, זו גם לא העבירה הראשונה של הזוג. לזוג היה אולם אירועים בנס ציון, הכל זה מתפרסם בתקשורת, שהיה גם הוא לא חוקי. המקום נהרס, הזוג נכנס דאז ב-60,000 ש"ח, כל זה מהאינטרנט. והפלא ופלא, הוא לא נבהל. משפחת קמחי תובעת פיצויים של 10 מיליון שקלים מארבעה גורמים. את בני הזוג רחל ונתן מלר, בעלי וילה גפן, שבנו את הבריכה באופן לא חוקי וללא אישור. את המועצה האזורית גזר, שהיישוב כרמי יוסף תחת שיפוטה ואחריותה, שלא פיקחו ולא הרסו את עבירת הבנייה. ואת שתי החברות שיזמו את האירוע ולא בדקו דבר. אנחנו רוצים להרתיע את הרשלנים מהמקרים הבאים. כל אותם בעלי בריכות, שלמעשה מפעילים בריכות ללא רישיון, שמסכנים את החיים של כל מי שנכנס בגדרם. ובית המשפט יצטרך לפסוק לא רק פיצוי נזיקין, אנחנו דרשנו גם פיצויים עונשיים. בואי, בואי, בואי נצא החוצה, בואי נצא החוצה. הציפייה זה לאיזשהו כעס או זעם. לא, אני לא חוויתי את זה. חוויתי רק את אותו געגוע, את... אני חוויתי את החוסר. אני לא יודע. אני באמת לא יודע מה הייתי אומר לו במשפט אחד. חוץ מ... מה זה אני גאה להיות אבא שלך? מאז שקרה האסון, נווה וגפן התחתנו, בני הצעיר. מאז שקרה האסון התחתנו כמה מחבריו, הקרובים מאוד, ועוד חברים קרובים שמתחתנים בדרך. לחלקם נולדו ילדים, וכליל כבר לא הספח, אנחנו הצטלמנו במשפט במקום להצטלם בחתונה שלו. ממש ככה העמידו אותנו בשורה, אני אומרת, במקום תמונות של חתונה, אנחנו מופיעים בתמונה של משפט. זהו, כל נהרס באמצע. ככה זה. אתם ניסיתם לפנות לבני הזוג מלר, לדבר איתם? ממש לא, גם הם לא אלינו. לא ראינו ולא שמענו מהם אפילו פעם אחת. הם לא התקשרו להתנצל? מעולם לא. מעולם לא. מישהו התקשר להתנצל? מעולם לא. אף אחד מהנתבעים שלנו לא יצר איתנו שום קשר.
את לא מרגישה איזשהו חמלה גם על הזוג הזה ש... מה? שאני אגיד משהו? שזה קרה ולא הבנתי את שרשרת המחדלים. ושמעתי את ציון אמיר אומר מחדל, כי זה מה שאמרו לי, כי זה מה שהיה ביום הראשון בתקשורת בהערכת המעצר שלהם. אמרתי, אוי, אולי גם הזוג הזה, מה קרה לו? אם מישהו היה נמצא אצלי בבית והרצפה הייתה קורסת, איך הייתי מרגישה? אבל אחרי שאני יודעת את העובדות, טיפת חמלה אין לי, טיפת חמלה. ואנחנו לא נוותר ונמצא איתם את הדין עד הסוף, חד משמעית. כאמור, התביעה האזרחית יצאה לדרך. החלפה שנה, ועדיין לא הוגש כתב אישום פלילי. בפרקליטות אמרו למשפחת קמחי שהתיק בעבודה ושהוא מורכב, אבל זה אינו מרגיע אותם. הם מחכים לתחנות הצדק. האמת היא שבאמת היינו כל כך קרובים וכל כך חברים, שאין לי חרטות, אין לי איזה משהו להגיד לו, אם רק היית יודע, הוא יודע שאהבתי אותו, אני יודע שאהבתי. סליחה, הייתי שמח לחיבוק. וזה הכל. וזו תגובת בני הזוג מלר. אנחנו עמומים וכואבים ומשתתפים בצערה הכבד של משפחת קמחי נוכח העובדה כי חקירת הרשויות טרם מסתיימה, לא ניתן להגיב לגופם של דברים. לתביעה הכספית שהגישו בני משפחת המנוח הוגש כתב הגנה, במסגרתו מוצגים הדברים כהווייתם באשר להקמת הבריכה, תחזוקתה ובדיקות תקינות שנעשו מעת לעת. וזו תגובת המועצה האזורית גזר. מותו של כליל קמחי הוא אירוע כואב וטרגי. אנחנו משתתפים בצער המשפחה. המועצה מנהלת מדיניות אכיפה מקצועית ומבוקרת. פעילות האכיפה מתנהלת באופן מקצועי ושקוף ובהלימה לכוח האדם ולתקציב המועצה. בנסיבות המקרה, התנהלות המועצה הייתה בהתאם לדין. והסיפור הזה עדיין פתוח. היא לא בת של מפורסמים, היא לא למדה בתלמה. ילין ובכל זאת, מירי לזר היא במאית בחירה בתיאטרון הבימה, ומצליחה לרענן ולהמציא מחדש מותקים ותיקים, כמו צביקה אדר, חנוך לוין או ליאונרד ברנשטיין. הנה הכתבה של יפעת עמיאל. גילי, אנחנו עולים. מי שנכנס לחדר החזרות של מירי לזר, מבין מיד מי מנהל פה את העסק. חברים, בואו בבקשה לכמה מילים. אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים עכשיו. מי שיש לו כאבים, כמובן, מסמן איפה שצריך, אבל באמת להגיע למיקומים ולתת את הכל ברן אחרון בחדר החזרות. בכל פעם שאני נכנסת בדלת של הבימה. קודם כל, תסמונת המתחזה. כמובן, שלא יעלו עליי, שאני בעצם רמאית ושאני לא באמת יודעת מה אני עושה, אבל בסוף כל יום מחדש מוכיחת שאת כן יודעת. מאוד מאוחר הבום. היא במאית צעירה בתיאטרון הלאומי הבימה, שהגיעה מאשקלון לעיר הגדולה עם שק של חלומות. בכל הצגה שאני נכנסת מהכניסה האחורית ולא מהכניסה הרגילה, אני כל יום מזכירה לילדה הזו מאשקלון, בת ה-16-17, שהנה, הגעת. אוקיי, ברוך הבא, הן צמות רגליים, ואתה מעיף. ברוך הבא, ולא זז, את הצרות הלילה. אני לא רגיל, אני שאני עושה שיר, אני עושה אותו עד שכי הוא יוצא לי מכל חור.
עד שאני מתקתק אותו בתוך שינה, קם בלילה דופק אותו, אני לא יכול, כאן תנועות, בחיים, בחיים לא תנועות, אני בפאניקה, ואין לי איך לעבוד על זה. אני מבין, אנחנו ננצל כל רגע שנמצא, כולל עכשיו. מוכן? בטח. בלק עליהם. היה לנו רן ראשון בבוקר, עם קפטן. כן. טוב, ועכשיו יש לנו רן שני, והגיעו גם מוקי בשפיטה. במה מדהימה. את הדרך של אמירי התחילה עם האור זגורי, יוצר ובמאי של זגורי אימפריה, בבמות קטנות בהרבה מזאת בהבימה. פשוט זה כל כך, היינו כל כך הרבה זמן בפרינג', ובפרינג' אתה כאילו סוחב קופסאות וקוליסות, ובסוף מתחנן לקהל, והיה פעם אחת שהופענו, אני זוכר הצגה אחת של אבסנט, שמירי שיחקה, שהופענו מול 8 אנשים, נכון. או 10 אנשים. נכון, התלבטנו אם לעלות, ובסוף עלינו. עכשיו נשארת לבד לגמרי, אימא. אני לא אהיה לדאוג כשתזדקני את אבא, ישנה, אבל אף פעם לא באמת כאן. זה היה קטסטרופה, היו בבמה יותר אנשים בקהל. והנה אנחנו כאן. יש פה קהל כבר יושב? יום ראשון הבא, שבוע. טוב, שבוע, בהצלחה. תודה. איזה יופי, אני אבוא. ברור. 5, 6, 7, 8. על הבמה הזאת בשבוע הבא היא מעלה את הפרויקט לילות ברודווי. מחזמר שבו היא מביימת 40 משתתפים לבמה הכי גדולה ונחשבת של הבימה. הולך להיות כאן שואו מטורף, שנקרא לילות ברודווי, יצירה משותפת של אביחי חכם ושלי. אספנו את השירים הכי יפים, הריקודים הכי יפים, ותפרנו אותם בסיפור עדין עדין עדין, שמספר בעצם את הסיפור של היהודי הנודד שהגיע מהשטייטל באירופה אל ניו יורק הגדולה, והגשים את עצמו כיוצר. ביי. איך היה היום? מתחילים להרגיש יותר בנוח. הריקודים נראים מדהים. אביחי עשה עבודה מטורפת. לא בסדר. וכל החיבורים התיישבו כבר עם הבמה. בסדר. מחר אני אבוא בערב. באמת? נראה לי. בגיל 22, כשהיא באמצע הלימודים, מגיע רגע שמאיים לעצור את הדהירה שלה אל החלום. הרגשתי פתאום איזשהו גוש בשד, אמרו לי לא לדאוג, ואני סטודנטית שנה ב', רוצה להמשיך את החיים שלי. והוצאתי, ובחוץ ראו שזה סרטני. ומרגע זה התחילה הסאגה כזו של טיפולים, הכל, שני ניתוחים, טיפולים כימותרפיים, הקרנות. חושבת שמעל הכל באמת השיער היה הכי קשה. ניסיתי לשים פאה איזה פעם, פעמיים, גם הרגיש כזה מזויף. ומהרגע הזה הפסקתי פשוט להסתיר את זה. אם אני מסתכלת על זה לאחור ושואלת את עצמי בפרספקטיבה איך כל הסרטן השפיע על החשיבה שלי, זה בעיקר זה. הקושי לראות את עצמי באיזשהו עתיד, המחשבה על משפחה, כי רגע, אולי אני לא אהיה פה בכלל, ואולי אני לא אוכל להיות אימא מספיק שנים, כי אולי יקרה לי משהו, והפחדים האלה כנראה חלחלו לתת מודע. ואחרי תהליך מאוד ארוך שעברתי עם עצמי, הגעתי למקום שאני כן בשלה לראות עתיד. יש לכם עוד הפקה גדולה לפניכם אחרי הפרמיירה הזאת. אני מחכה שהיא תתפנה סוף סוף. להפיק לנו, סתם לא, אנחנו אין לנו הרבה מה להפיק. כשהתקשרתי לספר לאמא שלי שיש את הבת, אז היא אמרה, זה לא השיחה שלך, זה לא מה שמעניין אותי. קשבו לספר שאתם בהיריון, זה יותר מעניין. זה הלחץ. אנחנו יכולים בבקשה להזיז את הווילון הלבן עד הסוף. אנחנו נתחיל עם הפרולוג לפי התוכנית. מבריקה. כשאתה גדל בפריפריה ושאתה רחוק מאיפה שהדברים באמת קורים, יש את התקרת זכוכית הזאת? אני לא הרגשתי תקרת זכוכית. לא בפריפריה ולא בנשיות שלי, ואף פעם לא. אני באמת מאמינה שזה עניין של בית ושל איך שמגדלים אותך להרגיש עם עצמך.
ומעבר לזה, ההורים שלי חשפו אותנו כאחים וכמשפחה לכל כך הרבה תרבות. כן. איזה גיל שרת את לונדון לא מחכה לי? שלוש. משהו, כן, כן. אני זוכרת שראינו יחד כאן את משרתם של שני אדונים. אוקיי. ורציתי לראות את זה שוב ושוב. אז כנראה שהזיכרון שלה יותר טוב משהו שלי. וזה באמת מילדות, גם מהבית מלא בתרבות ובמוזיקה שגדלתי בו. מוזיקה, מוזיקה. מלא מוזיקה. היו כמה הצגות שהגיעו לאשקלון. זו גאווה גדולה. הצגה שלי, מה? כן. כן, לראות שלט של הצגה שלך בקרבת השכונה שלך. זה מיד עושה את האפקט. לאשקלון עצמה עוד לא גילו אותה. לא. אתה יכול? חצי דקה. סיימתם? כן. רן, שני? כן. קפטן הוא הראשון שנתן לי את הבמה הרפרטוארית הראשונה כאן, ומאז רק מנטור עצום. אתה נפגשת פעם ראשונה. ואני בחיים. נכון. טיפסתי מהצוות תנועה, ככה מירי התחילה. היא עשתה, ערכה מוזיקה, והיא עשתה עיצוב תנועה. ומשם התחיל הרומן. והבנתי שיש בה יותר מאשר מהצוות תנועה. היא רק בת 38, אבל תחת שרבית הבימוי שלה עברו כבר הגדולים ביותר. שחקני תיאטרון ותיקים, זמרים, רקדנים, ושני מחזות של חנוך לוין שבימה השנה. הרטיתי את ליבי וחפץ. את כאן. חיפשתי אותך בכל מקום. במספרה, במקולת, ביתליז, והתנלת שם. ומה שלום הקלה? כולם מסתכלים עלינו בקנאה, על הנחת הזאת. אז לי זאת פעם ראשונה. מה זה? זאת פעם ראשונה. שמה? שאני מבהרת פה. אה, זה פעם ראשונה שאני מבהרת פה? בעולם הגדול הזה. ואיך זה בשבילך? זה די מטורף. כשמישהו ניגש חדש למחזות של חנוך לוין, יש איזה חשש? חשש ש... זה ממש לא מה שאני מרגישה. יש סקרנות ויש התלהבות ויש... אני חושבת שאני מרגישה שמחה מאוד גדולה מזה שהטקסטים, שהם קיימים כפי שהם וישארו כפי שהם תמיד, מגיעים לידיים חדשות של במאית במקרה הזה או במאי, ויש הרגשה של שמחה מאוד גדולה שהטקסטים מקבלים חיים, מקבלים נקודת מבט חדשה, זווית ראייה חדשה. הצורך הזה להיכנס לחדר עם חומר ולשחרר באמת את המחזאי או את הבמאי שעשה את זה קודם, זו עבודה מתמדת, השחרור הזה. עם ביסקוויט? כשממש חיבבו אותך. מה זה, כמה זמן את גרה פה? מאז שאני זוכרת את עצמי. יש לי קולגה מקסימה שאחרי שהעליתי את הרטיטי את ליבי בהבימה של חנוך לוין, אמרה לי, תקשיבי, איזה יופי שנתנו לך לביים חנוך לוין. ועצרתי רגע ונשמתי ואמרתי לה שאני חושבת שלא כדאי לנו לדבר ככה או לחשוב ככה. אני לא רוצה להרגיש שנתנו לי ואני לא רוצה להרגיש שזה סוג של נדבה. אני רוצה להרגיש שזכיתי בזה ביושר. מזרים כולם עכשיו? שחקנים, בואו כן נתאבזר באביזרים שיש לנו. למה עדיין אחרי כל כך הרבה שנים יש יותר במאים גברים? אני חושבת שזה תהליך. אני מלמדת בימוי בסמינר הקיבוצים, איפה שלמדתי בעצמי, ויש לי הרבה יותר תלמידות מאשר תלמידים. וזו בכלל לא תמונת מראה לשוק העבודה בתיאטרון הישראלי, לצערי. ואני קצת חוששת שהתלמידות שלי יוצאות לעולם עם איזושהי תחושה שקשה לנשים בחוץ, נכון? וזה קצת עשה לי קווץ' בבטן, כי אמרתי, יש איזו מרוב לפעמים צעקת העצמה, מילה שקצת קשה לי איתה, כי בא לי לדבר כבר על עוצמה ולא על העצמה. אני לא מרגישה קטנה ואני לא מרגישה שצריכים להגדיל אותי. להפך, את יודעת מה? ככל שאתם פחות מצפים ממני, אז הנה, אני אפתיע אתכם. אני לא קטנה ולא חלשה, אני נינג'ה.
עכשיו סיפורה של אישה נוספת, קוראים לה מאיה קמחי. היא וטרינרית מירושלים, והיא הבינה שהיא לא מסוגלת יותר לעמוד בנהיגה הפרועה בכבישי ישראל, ואז החליטה לעשות מעשה. היא התנדבה למיזם שומרי דרך, התקינה מצלמה וציוד מתאים ברכב, ומאז היא בולשת אחרי עברייני נהיגה, מתעדת אותם ומחלקת דוחות. הנה הכתבה של איתי אשר. באיזה כינויים מכנים אותך? אני לא כל כך מספרת את זה, אבל כשכאן, אמרו לי שאני מלשני. יש אותו? ציין את מיקומך, תאר את האירוע והרכב המעורב. זה אדום בוהק, אה? הוא מחריד, לא? זה מחריד, כי שם יש ירוק. ומה? ואיזה מהירות? ועל מה? ציין את מיקומך, תאר את האירוע והרכב המעורב. מה זה היה? חצתה על שטח הפרדה. עבירה חמורה? כן, זאת עבירה חמורה. ועל זה תקבל דוח? היא תקבל על זה דוח. זה לא מלשינון, זה... תקרא לזה שירות לציבור. מי שמכנה אותך שטינקרית, מה את עונה לו? אני לא שטינקרית, אבל תראה איך הוא נוהג. אחלה בוקר. הלאה, נעים מאוד, מאיה. די. מה קורה? בסדר. שבע בבוקר. שעה טובה. למה? זאת שעת לחץ, אנשים ממהרים ו... עושים הרבה שטויות? קרא לזה שטויות, כן. זאת האפליקציה של שומרי הדרך. מרגע זה המערכת מחוברת. ברגע שאני רואה עבירה, אני... יש לי שתי אופציות. זה הטיפ שלנו, פשוט לוחצים, כן. עכשיו לאן אנחנו נוסעים? מסתובבים בירושלים. כאן זה גינות סחרוב. כשפניתי לרלב"ד, ביקשתי את המתנדב שמחזיק בשיא התיעודים. הם נתנו לי אותך. שמי דוקטור מאיה קמחי, אני וטרינרית, וטרינרית עירונית, ירושלמית. אני מתנדבת במיזם שומרי הדרך, ואני שומרת דרך. כמה שנים אתה התחלת? אני לא זוכרת, אני חושבת אבל אולי 3 או 4 שנים. עיקר הפעילות שלי זה בנסיעה לעבודה ומהעבודה. אני הרבה שעות על הכביש, לצערי אני נתקלת בהרבה עבירות. עשרות אנשים שקיבלו דוח בעקבות הפעילות שלי, אבל המטרה של המיזם היא לא להניש, היא לא לתת דוחות. אי אפשר לעמוד בצד כשאתה רואה רכב באדום מלא כבר 2-3 שניות שהרמזור אדום והוא פשוט נוסע. ציין את מיקומך, תאר את האירוע והרכב המעורב. מה הוא עשה? זה עבירת בריונות. בעצם עשה פרסה באמצע הכביש. זה מקום שאי אפשר לעשות פרסה פה. הוא הפריע לתנועה, הפריע לי, הפריע לצד שני. ראית שנאלצתי לבלום, אני בכלל בנתיב הנגדי. זה פושט. אנחנו לא מחליפים את המשטרה. המשטרה עושה את העבודה שלה, הכל טוב ויפה, שהנהגים ידעו, הם לא לבד. זה לא... אני מסתכל ימין, אין אף אחד, יאללה, אני נוסע. את לא חוששת שעכשיו שאת נחשפת שזהו אותך, שמישהו ינסה לפגוע בך? לא, אני לא חושבת, כי אני מקווה, כאילו, אני לא חושבת שאנחנו כאלה קרימינליים. כמדיניות לא חושפים את הפרטים של, של המתנדבים. אני יודעת שגם יש מתנדבים שמאוד חוששים להגיע ולהתאמת בבית המשפט, אבל אין לי בעיה, אני לא עשיתי כאן משהו שהוא רע, להפך. מי שעשה אותו משהו רע זה אותו אחד שעבר באדום. ציין את מיקומך, תאר את האירוע והרכב המעורב. הוא עקף על שטח הפרדה. זה דוח? זה דוח. שזה תחושת סיפוק? זה הרגישה של שליחות, זה לא של סיפוק, זה לא של יש, עכשיו הוא יראה, לא, זה כאילו, בשביל זה אני מתעדת, בשביל זה אנחנו עושים, כדי שאת זה אני לא אראה יותר. ציין את מיקומך, תאר את האירוע והרכב המעורב. נסיעה בניגוד לנתיב, הוא היה בנתיב שפונה ימינה, והוא פשוט נכנס לנתיב שלי. אני חושבת שתרבות הנהיגה בישראל היא איומה. המון, המון עניין של אגו, המון עניין של מותר לי. אם אני ממהר, אז האדום הוא ירוק, והקו ההפרדה לא קיים. זה יקרה? זה יקרה. זו שאלה של זמן, זה יקרה. שישראל יהיו בטוחים יותר? חייבים להיות בטוחים יותר. עכשיו אנחנו רוצים לפתוח חלון, לראות מה קרה השבוע מעבר לים, בעזרתכם כמובן. ידידיי, דובי גילר, אירופה, נתן גוטמן, ארצות הברית, שבת שלום, מה שלומכם? שלום, שלום, שלום. ובשני המקומות שלכם התרחש השבוע משהו מעניין בנוגע לגיבורים שנכנסו לפוליטיקה,
כל אחד בכיוון קצת שונה. דובי, אני רוצה להתחיל איתך. שידרת השבוע כאן אצלנו סדרה מאוד מעניינת על הניצחון של מפלגת הימין הקיצוני אלטרנטיבה לגרמניה, שנציג שלה נבחר לראשונה לעמוד בראש אחד המחוזות במדינה. הנה קטע מראיון בלעדי, מעניין מאוד, עם ראש השב"כ המקומי שם. I can surely tell you at the day that the AfD is taking responsibility in the government in Germany, that will be the day that I and my family will leave this country. Not the day after. דובי, דיברת גם עם פעילים של המפלגה עצמה, גם תכף נראה. ספר קצת על החוויה שלך כעיתונאי שפוגש את הדבר הזה שאמור להיות מאוד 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 בעייתי ומפחיד אולי. תשמע, אני פה לא הרבה זמן, 8-9 חודשים, רוב הזמן בברלין, אנשים די, אתה יודע, כמוני וכמוך, נוסע, חוזר, ואני לא נתקל בשוליים הימניים הקיצוניים. וזה מתחיל מכיוון שאם עד עכשיו המפלגה הזאת הייתה 10%, עכשיו היא קופצת בסקרים ל-20%, בכל מקרה, נגמרה התמודדות, והם נורא נורא חשוב להם, ולא דיברנו על זה מספיק בסדרה, כמעט בכלל, על הקשר עם הימין הקיצוני בישראל. הם נורא רוצים להגיע ללגיטימציה דרך הימין בישראל, והנה תראה מה איש ה-AfD אומר לנו, אנחנו ממש לא אנטישמים, ואז הוא אומר, בטח לא אנטי-ישראלים, והוא נקלע לוויכוח שם, הנה. I can assure you there is no anti-Semitism and certainly no anti-Israel stench within the AfD. I'm speechless now, I'm speechless because in my opinion it's only the front of, it's a facade. רק להראות לך, יום אחרי, הם ניצחו והייתה חגיגה והיו בלונים. בואו, תראו את הסרטון הזה. מגיע איזה אדון מה-AfD המקומי לחלק את הבלונים הכחולים שנשארו מחגיגות לילדי הגן. נורא נחמד. מסתכל על החולצה השחורה שלו מאחורה. אתה רואה כסדה של נאצי, אתה רואה כסדה של הוורמאכט ושירי הלל לוורמאכט. יש שם גרעין שמתגעגע לימים ההם, מתגעגע לגרמניה אחרת, עוצמתית, מנצחת. והאם זה אומר שחיי היהודים פה בסכנה? מאוד יכול להיות, כי אנחנו רואים שהאנטישמיות כן מתגברת. לאן זה יגיע בסוף? אני לא יודע, אבל אני אהיה פה כדי לספר. אני מקווה. אז אצלך שם, בחירה, ניצחון בבחירות. של גורם אנטי-מיעוטים, ונתן, אצלך בחירה של גיבור בין מיעוטים, עם סיפור סינדרלה זה קטן על הסיפור הזה, אנחנו מדברים על יוסף סלם, הוא היה מוכר מאותה פרשת חמישיית סנטרל פארק, והוא מנצח השבוע בבחירות למועצה של ניו יורק. יוסף סלם הוא דמות מוכרת, והבחירות האלה נשמעות אולי בחירות קצת שוליות, אבל שם הוא לפתע עולה ככוכב. גם מעניין לראות שהוא ניצח מועמדים של הממסד הדמוקרטי, זה סיפור אחר, אבל בעיקר מעניין הסיפור הזה, סגירת המעגל הזה של יוסף סלם. יוסף סלם היה נער בן 15, כאשר הוא ועוד ארבעה נעצרו אחרי שהם בילו בלילה בסנטרל פארק בניו יורק. השנה היא 1989, באותו לילה מתרחש שם אונס אכזרי מהנוראים שזעזעו את אמריקה. אמריקה כולה באמת עקבה אחרי הפרשה הזאת. זה היה השיא של הזמן שבו הייתה תחושה שהפשע משתלט בעיקר בניו יורק. והנה, המשטרה מצא תוך יום את החשודים, חמישה צעירים, חלק מהם קטינים, שחורים, תושבי הרלם, ואחרי שהם הפרו את כל כללי החקירה, הם הרסו את תוצאות ה-DNA, עברו על כל עבירה אפשרית בתחום החקירה הזאת, הם מצאו והצעידו את החמישה אלה לבית משפט שהרשיע אותם באונס של סנטרל פארק. הם זכו לשם המאוד לא, מאוד לא חיובי, חמישיית הסנטרל פארק, ונשלחו לכלא לתקופות שונות. והנה, חלפו השנים, נמצא האנס האמיתי, הוא הודע בעצמו, הם זוכו, הם קיבלו פיצויי ענק מעיריית ניו יורק, וחזרו לשקם את חייהם. יוסף סלם בחר לעשות את זה בפוליטיקה המקומית, והנה הוא מצליח להיבחר. עכשיו יש כאן רגע של סגירת מעגל, יש כאן רגע של גאולה, יש כאן גם רגע פוליטי. כי בחזרה אחורה ב-89 היה איש אחד שכל הזמן ניסית נגד החמישה האלה, כל איזה שהוא קנה מודעת עמוד שלם, זה היה אז סיפור גדול, בעיתון שבו הוא קרא להוציא אותם להורג. ולאיש הזה קוראים דונלד טראמפ, הוא היה אז איש נדלן בניו יורק, והוא זה שהוביל את כל המהלך הזה נגדם. החמישייה הזאת לא שכחו את זה גם אחרי שהם השתחררו מהכלא. בחודש אפריל האחרון הם
די סמכו כשהם ראו בבית המשפט בעיר שלהם מגיע אותו דונלד טראמפ. הפעם הוא מגיע כחשוד, הוא נותן תביעות אצבע, הוא הולך ונעצר אצל השופט. איך אמר יוסף סלם באותו רגע? זוהי קרמה. בוא נשמע אבל דברים שהוא אמר אחרי הניצחון שלו בפריימריז, ניצחון שבעצם אומר שהוא גם זכה במושב במועצת העיר. This campaign has been about those who have been counted out. This campaign has been about those who have been forgotten. This campaign has been about our Harlem community who has been pushed into the margins of life. תשמעו, מפתה לומר שגרמניה הולכת אחורה וארצות הברית הולכת קדימה במובן הזה. אני לא בטוח שניו יורק מייצגת את כל ארצות הברית, נתן, ואולי גם הכוחות אצלך, דובי, שנלחמים בימין הקיצוני, בסופו של דבר ינצחו. נראה. כן. זה הולך צעד אחד קדימה ושניים לאחור. ככה נראה. אוקיי, מבט אל מעבר לים, נתן גוטמן, דובי גילר, תודה רבה, שבת שלום. גם לכם. תודה. החופש הגדול נפתח היום רשמית, עם סיום שנת הלימודים בגנים ובבתי הספר היסודיים. יותר ממיליון ושש מאות אלף תלמידים ישכחו למשך חודשיים את הכיתות והלוח, ויעברו להיות הבעיה של ההורים כמובן עד 1 בספטמבר. לירן חוג'יינוב, כתבנו, שוחח עם הילדים והמורים הנרגשים. אז בוקר טוב. עוד הפעם, אין פה אנרגיה של מסיבת סיום. בוקר טוב! זהו, החופש הגדול כבר כאן. אז יום סופר מרגש. אנחנו מסיימים היום את 4 שנים שאנחנו כבר ביחד. ממש כיף לצאת לחופש הגדול, עכשיו גם היום האחרון, ו... מקווה שיהיה לי כיף לחופש הגדול. סיים סוף שנה זה מאוד כיף. הכי מרגיש זה לדעת שאת פה כבר 4 שנים ואת לומדת ואת משקיעה ולדעת שאני עוד מעט בכיתה A. אבל מה שלא כיף זה שכשנגמר בית ספר אנחנו נפרדים ממאיה. מתרגש? מאמין שמסיימים כיתה ד'? אחרי 4 שנים עם המורה מאיה, התלמידים מתקשים להיפרד. אנחנו בעצם נותנות לך את התעודה שכתבנו, את המסמך ההתבוננות שלך. מאיה מחנכת, מחלקת תעודות ציון. אנחנו שינינו את הסיפור של תעודות עם ציונים, גם אין מציונים מספרים. לא תמצא את ה-160-40, זה לא מעיד שום דבר על ילד. ובעצם הערכה היא מילולית, אישית מותאמת, שגם כתובה מה צריך לשפר ומה צריך לשנות. ואנחנו פה תמיד בשבילך. שלא כמו בתיכונים, אין ספק באשר לפתיחת שנת הלימודים בבתי הספר היסודיים וגני הילדים בשנה הבאה. הסכם השכר עם הסתדרות המורים נחתם כבר לפני שנה, ולמרות העלאת השכר, המחסור בכוח אדם מורגש. כרגע חסרים לי 2 אנשי צוות לשנה הבאה. המצב מאוד מאוד מורכב. אני יודע שיש חוסר ברחבי העיר ובארץ, ואנחנו משוועים לאנשים טובים, נשים ואנשי חינוך שפשוט הצטרפו אלינו, ואנחנו מחכים להם. בשביל תלמידי כיתה א', זו הייתה שנה עמוסה, ויש להם תוכניות גדולות לחופש הגדול. חופש הגדול, יש לי יום הולדת, וזה ממש כיף לחגוג יום הולדת, כי אני הולכת להיות בת 7, אז אנחנו אולי נטוס לאמריקה, ושם נחגוג לי עם דודים של יום הולדת. התוכניות לקהל שאני אבוא אל חברים שלי ושאני אבוא לבריכה. בחופש הגדול אני הולכת לקייטנות ואני הולכת לטוס לחול. אני טס לאיטליה ואני לא יודע, רוצה ללכת ללונה פארק שם, דברים כיפים. גם אנחנו נהיה בקייטנה של כדורגל. בין הקייטנות לנסיעות בארץ ובחול יש למורים וגם לתלמידים את הזמן ליהנות. טוב, יאללה! אנחנו מסיימים שנה, מוכנים? חזרה! עכשיו, בדיוק הזמן לתחזית עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. כולם משלמים על האינוורטר מחיר של מזגן רגיל? טורנדו אינוורטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. בשבילי זדקה היא חלק מתכנון הבית. זדקה, נגרות בהתאמה אישית. קולקציית מעבררי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר.
שלום לכם וערב טוב. היום לא היו שינויים של ממש במזג האוויר, טמפרטורות מאוד דומות למה שהיה לנו אתמול, אבל מחר כן צפויה עלייה קלה בטמפרטורות, עלייה קלה בלבד, בכל זאת אנחנו בקיץ, עלייה של ככה מעלה 2 שתורגש בעיקר בפנים הארץ ובערים. אז בואו נתחיל לעבור על מה שצפוי לנו הלילה ומחר. אז הנה כבר הטמפרטורות ללילה הזה. בערים אנחנו עם 18 מעלות, זה דווקא נוח, לאורך מישור חוף 24 מעלות. מחר בשעות הבוקר, עננים שוב, בעיקר לאורך מישור חוף שהתפזרו במהלך היום. זה עלייה בטמפרטורות מחר, 30 מעלות בירושלים, זה מעלה אחת מעל הממוצע. לאורך מישור חוף פחות ירגישו את השינוי, 28 מעלות. בשפלה 30 מעלות, גם שם תורגש עלייה קלה בטמפרטורות. והנה מה שצפוי לנו בצפון, בדרום, באזורים הצפוניים, בין 28 ל-34 מעלות. רמת הגולן כן הרגיש את העלייה בטמפרטורות, אילת 38 מעלות, גם שם עלייה של מעלה אחת בלבד. והנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. אז אמרנו מחר, עלייה קלה בטמפרטורות, איזושהי ירידה מאוד קלה ביום ראשון, אבל אז בשני ושלישי שוב יעשה הרבה יותר חם, אפילו יותר חם ממה שצפוי לנו מחר, וירידה קלה ביום רביעי. אז בכל זאת שינויים קלים, אבל לא מאוד דרמטיים. עד כאן, ושבת שלום. התחזית בחסות. כולם משלמים על האינוורטר מחיר של מזגן רגיל? טורנדו אינוורטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. בשבילי זדקה היא חלק מתכנון הבית. זדקה, נגרות בהתאמה אישית. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. זהו, כאן סיימנו. מחר, שימו לב, הכל פוליטי כבר בשעה 5 אחר הצהריים. ב-27, משחק רבע הגמר באליפות אירופה לנבחרות צעירות. ישראל נגד גיאורגיה, וב-5 דקות ל-9, חדשות השבת עם טלי מורנו. עכשיו אחרינו שי שטרן. תודה שהייתם איתנו. סוף שבוע נעים שיהיה לכם. מכולנו כאן, שבת שלום, להתראות.